פרק 355 של אנליסטים כאן, מאיר הקודש חיפה, אולפני אנליסטים וקבס התקשורת, והנה הוא חזר. הנה הוא חזר. תכף אנחנו נגיד מי חזר, אבל לפני כן נספר לכם שהולך להיות פרק בקצב רצחני גבוה, שידבר על המון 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 דברים, שזה קצת נדבר על חצי גמר גביע הטוטו והפלה לגמר גביע הטוטו. אנחנו נדבר כמובן על שימיץ, הבלם הקרואטי שנקרא על שמו של לורנצו למאס, אנחנו גם נספר מזה, לורנצו למאס, למיטיבי שנות ה-90 בואכה 2000, וכמובן שיהיה פרק הכנה מדוקדק ומדויק ומפורט על יאנג בויז השוויצרים. כל זה מחכה לכם מיד אחרי הפתיח. שרי מסובב את זה, וכופש! כדור מסובב, שער! שער למכבי חיפה בדקה 90! מכבי חיפה בליגת האלופות! מכבי חיפה בין ה-32 הגדולות של אירופה! את המנגינה הזו אנחנו נשמע ביום רביעי באצטדיון סמי עופר. עוד פעם. מהר מאוד, אבל כבר התגעגענו. אז אני רוצה להגיד שלום למי שביוטיוב הזה רואה, לאומן ההכנות, האיש שבלעדיו לא יכולנו להסתדר בעונה שעברה. מה אתה צוחק? אימת הגרושות. אימת הגרושות. אימת ההגנות. שלום לערן יעקובי. ערב טוב לך ולמר פדיחה הקטן שיושב פה. מה שלומך? יופי, יופי. היה חייב להפריע, היה חייב להפריע. אתה מבין? יעקובי, מה קורה? ברוך השם, הכל בסדר. חוץ מכמה דברים, הכל בסדר. הכל בסדר. הבריאות בסדר? הבריאות איתנה. זה הכי חשוב. אז פעם, לא היית איתנו הרבה זמן. אנחנו רק נגיד, רק נספר שמפאת עבודתך, אז אתה לא יכול להיות פה בכל הפרקים, אבל פרקי החלה באירופה, אתה איתנו, כמה שאתה תוכל, וזהו, אתה חסר, אתה הכנת אותנו כמו שצריך. חבר אתה חסר. געגעתי. יש גם, אתה יודע מה, שנייה, יש עוד איזה משהו שחסר, ותכף אני אדבר עליו. שלום לך, אור עמיגה. אהלן, אהלן. מה קורה? בסדר, אפשר להגיד, אתה רוצה. רגע, שנייה, איך היה הפרק? יש פה בן אדם שמגיש, זה יותר לא להגיש. איך היה הפרק הקודם? פעם אחרונה. למה? מה? היה טוב, שמעתי, הקשבתי. בסדר, אני לא אוהב. הוא קשה לו לעשות שטויות, שהמיקרופון אצלו, הוא מרגיש אחריות. לא, היית רציני מדי. בסדר, נו, מה זה דורש? זה אוטומטית, אתה יושב על הכיסא הזה, אתה צריך פתאום, הטון יורד, אתה נהיה פתאום... יותר רציני, דורש. אתה יודע מה אתה שם על הכיסא הזה, או, נראה לי... לא, הכיסא הזה, מה, זה כיסא מחייב. כיסא מפלג, כיסא בדיחות. כן, אנחנו... קודם כל פרק בשבע בערב. סליחה? כן. פרק בשבע בערב זה... זה מעולה. זה שעות, אחי... שעות קשות. למה? לא, בסדר. זה שעות שכבר אתה אחרי יום עבודה, ואז אתה מגיע שכבר המוח פירה, אחי. אז אתה אומר, אתה יותר שטויות מבדרך כלל עכשיו. נו מה? נו מה? מעולה. אתה אומר סוף יום והכל, אבל בסדר, אנחנו... אבל אנחנו... אבל עבדנו. עבדנו. מי ש... מה, אתמול ישבנו יפה? ישבנו איזה 3-4 שעות. טוב. מחליפים לינקים בזום. שעה אני, שלח אני, שלח אתה, שלח אני, שלח אתה. טוב, יש לנו פרק, פרק באמת... מסחרר לעשות ולהתכונן. אבל יעקובי, חוץ מזה, אתה יודע, אמרנו שאתה חסר, אבל גם כרטיס חסר לך, הבנתי. שמע, בגלל זה קצת בעצם, נכנסתי לא טוב לערב הזה. מה אתה עצבני, מה קרה? תראה, יש לי לפעמים בעיות שכחה קלות. אתה יודע, תעסוק. אתה עובד המון. תעסוק על המון דברים ועניינים וזה, ואז פרק. אתמול אני מגיע הביתה בסביבות הצהריים כזה, אומר, בוא נשכחתי להזמין כרטיס. נכנס להזמין, זה לא נותן לי להזמין. תשתהי לבטטה את זה. כן, נו. מנסה להזמין, זה לא נותן להזמין, מסתבר שנסגרה... הרשמה. נסגרה המחירה. המחירת כרטיסים. והמחירה כרגע הייתה פתוחה אתמול רק למנויים, שוואפה לקחו להם את הכיסאות בכסף, והם יכלו לרכוש. מה שיצא, שאתה מתחנן אליהם ומסביר לליבם של הטלפנים ושל הוואטסאפ ושל אלוהי הכרטיסים, שבואו תעזרו לאוהד, שהוא לא אוהד יומיים ולא שלוש. גם אנליסט מנו, בכיר. מנוי רק איזה 30 שנה, אתה יודע, זה... נסה להסביר את הסיטואציה שקורה ששכחים. בקיצור, אין לי מלדבר. אין כרטיס. נכנס היום ב5, כמו כולם. כן. כי אומרים לך בוואטסאפ, טוב, תיכנס ב5, תקנה, לא, לא, הכיסא שלך. כל בסדר. בהתחלה אמרו לי, למה התעצבנתי? אמרו לי, אתה לא, אי אפשר לבדוק אם הכיסא שלך פנוי. אחרי זה בוואטסאפ, בדקו אם הכיסא שלי פנוי. אז מה ההבדל אם הייתם נותנים לקנות במקום אחר? לא משנה, בוא. קצת לבוא לקראת. בוא נדלג על הכל, בוא נגיד כרגע, אתה אין לך כרטיס. בקיצור נכנס. עם ישראל, יושב מחכה. הוא ממשיך קצת הסיפור. כן, יושב מחכה, ואז פתאום זה רושם לי שהלינק לא טוב.
של ה... אתה יודע, אני מחכה שעה למשהו. תקול, תקול. תשמע, קודם כל, אומן ההכנות שלנו, כרת, בלי כרטיס ליאנג בויז. הכין את כל ה... הולך, אתם תקשיבו, אתם גם תבינו מה הוא הכין עם ליאנג בויז, ועדיין לא כרטיס לכן. עם ישראל היקר והטוב, ומאזיננו היקרים והטובים. אם אתם שומעים כרטיס... רוצה לעבוד במקצוע. אם אתם שומעים כרטיס לאיש היקר שלנו, לרן יעקובי, אנא, פנו למערכת, דברו איתי, דברו עם עמיגה. אם מישהו שמקשיב ורכשת הכיסא שלי במזרחי למטה. איזה מספר? בוא נסתדר. לא, לא, עזוב. תעשו חסד, תעשו חסד. קודם כל שיהיה לו כרטיס, יאללה גג מצידי. טוב, בוא נתקדם, אפשר להתקדם? יאללה. עמיגה. תגיד לי מתי אתה רוצה שאני אתן את הגג שלי. איזה גג? אתה חייב, אתה יודע מה? עכשיו? אני לא יכול. מה תגיד לי מתי? תעשו סימן לפני. הוא לא שוכח, הוא שכח כבר. אלו, כיתה טיפולית, שלום, בוא. אבא חזר הביתה, בוא נסדר פה את הדברים. שמעו, רגע, מה רצית גג? אוקיי. יש לי סיפור. לך על זה. אם כבר התחלנו, בוא נתחיל להוריד את כל הגגים עכשיו, ויאללה, ונתקדם. שאת סיפור. כן. אז מי שלא שמע עדיין, אני... מתחתן. כן, יפה. עכשיו, אתמול ישבתי ובדיוק סיימתי עם ערן את הפגישות זום שלנו בנושא יאנג בויז, ו... בדיוק ראות, זוגתי ואשתי לעתיד, שתחיה, כן. אז היא התחילה לחפש סמלות קלה, ואז היא דיברה עם המעצב סמלות, לא יודע מה, הוא דיזיינר, הוא נהיה דיזיינר, והיא ביקשה ממנו שאת הסמלה השנייה, יש לה גם סמלה שנייה, היא רוצה שהיא סמלה שנקראת פרנזי. עכשיו היא מדבר איתו כל... כן, אני רוצה לשים לה פרנזי ופרנזי ופרנזי, ועכשיו אני, קונוטציה שלי זה ישר על פיירו, ואני אומרת לו, פרנזי, פרנזי, אני צועק לו מהחדר, את תגיד את השם הזה יותר בבית, לא יהיה פה פרנזי. כמעט בית לא חתונה עליו, אתה מבין? אז נגד יאנג בויז זה יהיה הרבה פרנזי, יהיה הרבה פיירו, אבל רגע, לפני, אני רוצה רגע לדבר איתכם, ערן, מה ראית מהמשחק, ניתן את זה ממש בקטנה, אמנם חצי כבר גביע הטוטו והכל, הגמר הוא כמובן מול מכבי תל אביב, מה שהופך את המשחק ל... קצת יוקרתי, לא יודע אם משמעותי, אבל... כן, בסדר, אבל אתה יודע, לא הייתי אומר משמעותי מי יודע מה, אבל... דווקא משהו שלא בדיוק של המשחק, אלא בכלל המגמה של המועדון, של השילוב צעירים. אוקיי. שאתה פתאום רואה ירין לוי בהרכב, זה לא שהוא שיחק לפני כן או משהו, לא... לא ידעתי מי זה. כן, שחקן מהנוער, הוא עדיין שחק בנוער. אתה מבין, זה שנותנים לשחקן, זה גם... זה גם מכניס הרבה אוויר לשחקני נוער אחרים, שאומרים בוא נה, הנה, מי שהולך לקבל הזדמנות. יש לי סיכוי. כן, יש לי סיכוי, שזה מועדון שמאוד קשה להגיע לבוגרים תמיד. ואתה רואה את כל השילוב של יתר הצעירים, כמה שחקני בית היו, כולל רפאלוב? 9. כמות עובדת. מטורף. תשמע, עמיגה, זאת אומרת, יש כאן איזושהי הבדל בהשקפה בין ברק בחר, שלא עשה את זה גם בבאר שבע. אתה יודע, הוא רצה תארים. בבאר שבע לא יודע אם היה לו מי. לא היה גם, בסדר, לא שנה, אבל עדיין, זאת אומרת, כמעט ולא לשלב שחקני בית, ובוא נגיד, אני לא מסתכל על מאור לוי, אז בזמנו הוא כבר היה בבוגרים. Okay. זה לא לשלב את האדם מהנור ולעלות, לעומת מסיידגו, שבא ועושה את זה המון, וגם מול קבוצות באירופה. זאת אומרת, עזוב רגע חצי גם גביע הטוטו. Okay. עזוב את חלאילי שבא וגם השאר ובישול, okay. אבל יש כאן איזושהי מגמה, יש כאן איזושהי... אני חושב שההבדל העיקרי הוא, זה שברק קיבל את הקבוצה עם שחקני בית מוכנים ובשלים, שכבר עשו את התהליך. דוגמת נטע לביא, והיה בהתחלה את אופרי ואת פני ורז מאיר ושחד, היו עוד שחקני בית שכן, היו כבר עשו את הקפיצת מדרגה, חלקם היו בשאלות, חלקם כבר היו דרך קבע בקבוצה הבוגרת, והם פשוט עזבו, כולם כבר לא חלק מהקבוצה הזאת, ונכנסנו לאיזושהי עונת מעבר שמסיידגו צריך לעשות עוד פעם את כל ה... את כל העלייה המחודשת הזאת של שחקני נוער, ומי כמוהו גם מכיר אותם הכי טוב, שהוא אימן אותם בשנה שעברה, וגידל אותם, באמת יודע גם את היכולות, את היכולות שלהם ואת היכולות שלהם, ויודע איך להשתמש בהם גם, ובסופו של דבר, אתה יודע, אין איש נכון למשימה, כרגע לעלות שחקני נוער לבוגרים, יותר ממנו. ובחר גם לא אימן מעולם נוער או משהו, ישר אימן בוגרים. נכון. אז ההתנהלות מולם, אתה יודע, ולתת נכון. את הביטחון הזה... היה לא מקרה אחד או שתיים, שניים שבחר, אתה יודע, די שרף שחקנים מהר, והלך לבא בתור ברוטציה, שחקני זור זה אחרת, אתה צריך לתת קודם ביטחון, כי הכל בראש. ועדיין, אבל אתה יודע, מסיידגו מראה את זה, שדווקא במקומות הכי, אתה יודע, הכי מהותיים ומשמעותיים, עזוב רגע חצי גמר, אני מדבר איתך מול שריף טירספול, ולהעלות, אתה יודע, שיבלי מגן שמאלי שלו היה בתפקיד שלו, וחלאילי לתת לו לשחק בהמון תפקידים, זאת אומרת, ריצים. כן, זה כמו שהמג אמר, זה האיש המתאים, מי שעבר איתם את התהליך הזה ומי שאימן איתם, יותר נוח לא לשלט. תודה לאבדיל, אם אני מסתכל על המאמן האחרון, אתה יודע, לפני האחרון, לא אריק בנאטו שאימן בזה, אני מדבר נגיד על רוני לוי, הוא לא כזה סס, אתה יודע, לקח אליפות בנוער ולא סס. נתן להם לרוץ מסביב למגרש, בערך. היו שני חדרי, היו בתקופה של רוני לוי, היו שני חדרי הלבשה בעצם, וזה היה מפוצל.
ותיקים ומבוגרים. ראיתי את הרעיון של רפאלוב בספורט אחת אצל זה. הוא נזהר לו. הוא עדיין מפחד ממנו. הוא נזהר, ואתה יודע, גם במעט ובמה שהוא אמר, קודם כל, אתה יודע, הוא דיבר יפה. הגבעה של עדן בן בסד ושלו. הכל, הכל, כאילו, כל הדברים האלה, אתה יודע, וזה נראה שכאילו זה יושב, כאילו זה, אתה יודע, זה משהו שסוחב איתו כל הקריירה, כל כך הרבה סיפורים, אתה אומר, בונה, כאילו, איך דבר כזה. וזה לא שלא היו שחקנים טובים, היה גם שם את בוזגלו. מה זה, הדור הזה שהיה שם את בירם קיאל וליאור רפאלוב, ואירן לוי, ותומר חמד ועדן בן בסד. אני זוכר את המשחק שהוא עלה בקריאה טוב. מאור בוזגלו. שמע, יש שם חתיכת דור, זה דור הזהב של מחלקת הנוער של מגבי חיפה. ועדיין רוני לוי להבדיל מדגו. אבל כן, צריך גם איזושהי הנחיה של המועדון, זה גם משהו שבא מבפנים. יכול להיות, או שאתה מאמין, או שאתה לא מאמין. מה זה אתה מאמין או לא מאמין? אם זה הסגל שנותנים לך, ובסוף המאמן כבר לא בוחר את הסגל במכבי חיפה, אם בא חרוקן היה מבקש שחקנים, וכן מתעקש והכל, ובסוף החליטו למנות אדם יותר נוח למערכת, יכול להיות שגם המאמנים האחרים שהם חיפשו, זרים וכאלה, יכול להיות שהם גם חיפשו מישהו כזה שייתן למועדון להדוות את הדרך על מי הסגל. וברגע שזה הסגל שלך, אז אין לו גם ברירה אלא לא לשחק איתם. אבל אני חייב עוד איזושהי נקודה קטנה, כי בשונה מכל דור אחר שעלה מהנוער, נראה לי שיש פה איזשהו פוטנציאל מאוד מאוד חריג, שזה ענן חלילי, שאני זוכר הרבה מאוד שחקנים, שוב, אתם יכולים להעיד, אתה יודע, על שחקנים אחרים, אבל מהתקופה שאני זוכר של מכבי חיפה, מה שאני רואה, יש פה אחד השחקנים הכי הרבה פוטנציאל שאני זוכר שעלו לבוגרים, ולא פוטנציאל דוגמת גוזלן וחוגי ואווה כן. וכל האלה, אלא השחקן שאתה רואה שעובד קשה בשביל להצליח, ואם זה בפיזיות ובעבודה קשה ובצניעות, ואתה רואה שגם המעטפת שלו היא נכונה. גם זה שזה נתפס לו בהתחלה, אתה נכון. יודע, שנתפס לך בהתחלה, זה עוד יותר נותן לך ביטחון, והוא... תשמע, גם הוא כבר 3-4 שערים, לא? 4 שערים. וגם בא מהטורנירים שהם הנבחרת. נכון. הוא בא במומנטום לתוך זה, ואז המשיך את המומנטום, זה נותן לו ביטחון, אבל מה שיפה לראות זה הצד השני, שזה לא עולה לו כזה, ואתה רואה שהוא באמת רגוע, יש פה טיפוס אחר גם, אתה מבין, יש לו איזה קילר אינסטינקט, אתה עולה, גול, בישול, מחצי נספרת. חיית המשחק. כן. לפני שאנחנו ככה נמשיך, מילה על מה שראיתם, אי אפשר להגיד שראינו, אי אפשר גם, אתה יודע, להביע איזושהי דעה, אבל בקטנה, שואו. שואו. שואו, מה ראית משואו? אני חושב כי זה גם לא הציוותים שיהיו, בסדר? זאת אומרת, לא איתם הוא ישחק, אבל עדיין אני מניח שהוא מתעתד, אתה יודע, לשחק בליגה. וגם בליגת אלופות. אז אני אגיד את זה ככה, מה שנקרא, ההצגה חייבת להימשך, ואנחנו נצטרך לראות את הדרך שהוא... תשמע, מאוד קשה לשפוט לפי 70 דקות, במיוחד במשחק ראשון. לא לשפוט, מה ראית? האם ראית בכלל? ראיתי פלוס מינוס את מה שחשבתי שאני אראה, את הכדורים הארוכים, דחף הרבה כמה כדורים יפים קדימה, לא בקצב בכלל. זאת אומרת, הרבה מאוד מקרים שהוא לא במקום הנכון, או מאבד כדור על עוד איזשהו שנייה של מחשבה, או עוד הסטופ הוא לא, העצירת כדור לא נכונה, אבל זה דברים של קצב. זאת אומרת, ראית את היתרונות שלו, ומצד אחד ראית ש... לא, הספיק בכלל להתאמן עם הקבוצה. זהו, לא, בקושי להתאמן, וראית חלודה, והתאקלמות, והתרגשות. ופתאום קהל אחר. נכון. זה... לא בגלל זה אני אומר, מוקדם לשפוט, יש דברים, כמה, אתה יודע, כמה נגיעות בכדור שכן, כן, שחרר מהר, הוא שחרר מהר פסים נכון. קדימה כזה. הפס לרפאלו לא בסוף לתוך ה-16. בוא נגיד, אני, כמו שאמרתי בפרק שאתה יודע, דיברנו עליו, אני מבין למה רצו להביא אותו, אנחנו נצטרך לתת לו להיכנס לקצב של המשחק ולהיות עם כולם ובטמפו של ה-11 שפותחים, ואז אנחנו גם נוכל לשפוט אותו ולראות אם הוא באמת... לא, אין ספק, ברגע שהוא, אתה יודע, לשחק עם שרי ודיה וזה, זה לא כמו לשחק... ברור, עם כל הכבוד... לא, זה לאו דווקא אחרי הקדמי, זה יותר להיות בטוח ומכיר את החוליה האחורית גם. נכון. והוא שיחק עם חוליה האחורית ש... הייתה המהלך של... לא נכביר. ג'אבר שמכב פתח תקווה שנכנס מהאמצע, והם לא ידעו מי מהם, אתה יודע, באמת תסגור לו את הנתיב, והוא פשוט המשיך. תהלת. טוב, אז אם אנחנו מדברים על רצועת ההגנה, עמיגה, היום נחת לו. הנשר. כן, לורנצו שימיץ', שזה השם. זה שימיץ' או סימיץ'? סימיץ'. סימיץ', לא שימיץ', סימיץ'. תלוי, אתה שואל את רמי וייץ או את... דבור שוקר. עם אס שותקת. קיצור, לורנצו, שהוא נקרא דרך אגב על שמו של לורנצו למאס, למי שהכוכב ההוליוודי, למי שזוכר, אתה זוכר את הסדרה מחוץ לחוק? ג'יימס דין, אחי. איזה, מי זה לא, אין לי מושג. אתה זוכר את הסדרה מחוץ לחוק? זה היה בערוץ אחד, אני יכול להגיד לך. זה לא בערוץ אחד, זה בערוץ שלוש. אין לי מושג. באמת, זה ערוץ שלוש. לא זוכר. אחי, מחוץ לחוק, עם רינו ריינס ובובי.
סוב אותך, טוב. בובי סיקסקילר. יפה. כן, יפה, הנה מתחיל, אתה רואה, יפה, סיקסקילר. אז לורנצו, אז הוא נקרא על שמו של לורנצו. הם לא האמינו לי ששכחתי להזמין כרטיס, אתה מבין? חשבו שאני בא להרבב אותם. איך עוד לא חזרנו לזה? מה הזיכרון? תקשיב, הוא עוד שם. בקיצור, אז הוא נקרא על שמו, זה לא משנה. תודה. תן לי, קצת פיקנטריה. לא, הוא לא בסיקס קיקסרס ולא פייב סיזנס, אף אחד לא ישחק במשחק. בסוף יש פה בלם שנחת ואתם רבע שם מדברים על שטויות. אוקיי, אז בואו, בחייכם, קצת רצינות, נו מה. ספר לי על הבלם שנחת, אמיגה. תראה, הוא חושב שהוא בכיסא של המחק, קצת רצינות, זה. יפה, אז ככה, 27, פרופיל מעניין. את כל הסיפורים שעבר 200 קבוצות קראתי בכל מקום שם. בואו נדבר על השחקן, מה הוא יכול לתת למכבי חיפה. תשמע, קודם כל, בן אדם, זה לא בן אדם, שוב, זה 1.95 מטר. זה לא בן אדם, אוקיי. תשמע, זה מאוד מאוד גבוה, שיחק ליגה שנייה באיטליה. אני על הסגנון של הליגה האיטלקית לא יודע יותר מדי, לא רואה ליגה איטלקית, בטח לא ליגה שנייה. אני מניח, אתה רואה הרבה ליגה איטלקית, יודע קצת פלוס מינוס. כן, ליגה שנייה פחות, אבל פחות יותר. אבל אני מניח שזה בדיוק אותו סגנון, בלה מאוד מאוד גבוה. לא כזה איתי כמו שעושים ממנו, זאת אומרת, ראיתי הרבה מאוד סיטואציות במשחק, אתה יודע, הפכו אותו בגלל שהוא גבוה, זה הכי קל להגיד איתי, וזה, זה בלעוני, זה, מתאים על זה. תשמע, מטפל טוב בכדור, בסדר גמור, יוצא טוב עם משחק רגל, בסדר גמור, טאץ' טוב בכדור, מוסר את הכדור קדימה בצורה טובה, תכף ניגע בהשוואה שעשיתי, השוואה קטנה לסק. אז מבחינה הזאת, זה פרופיל שמחפשים. בדיוק, ברמה הזאת, מטפל טוב בכדור, יש לו פס טוב, הוא קורא את המשחק בצורה נכונה, זאת אומרת, בלם שמבין את המשחק וגם נוגע טוב בכדור, כבר יתרון, וזה בלם שמחפשים. אם הוא לא מאוד מהיר שם, הוא מספיק מהיר פה. נכון. הוא גם יוכל, אתה יודע, גם גם על פלניץ' בהתחלה אמרו שהוא לא מהיר וכל מיני כאלה. אז שוב, צריך לקחת את הכל גם בערבון מוגבל. מבחינת שהוא משחק גובה, 1.95 מטר, תכף ניגע בסטטיסטיקה שלו, גם ביחס למאבקים ודברים כאלה. קצת, אתה יודע, מעבר, אני יכול להגיד שהוא בלם, הוא בן 27, יש לו, אתה יודע, הקריירה שלו היא די עם עליות וירידות, אבל נראה שהעונה האחרונה היא העונה הכי יציבה שלו, גם מבחינת כמות משחקים. מבחינת דקות בכלל. כן, מבחינת דקות, הוא רשם הכי הרבה דקות בעונה שעברה. זה באמת עונה מלאה כשחקן מוביל. כן, עונה מלאה כשחקן מוביל. אני חושב שבסופו של דבר, מכבי חיפשה בלם, שיחליף את סק, כשהוא טס. בדיוק, לבין, הוא ישמש אותך לבין 10-15 משחקים. זה מה שאני, ככה אני רואה את זה. שהוא יהיה בכיר, אבל לא בכיר מדי. בדיוק. אתה לא היית יכול להביא בלם. שכן תוכל לשבת אותו בספסל. נכון. זאת אומרת, התאום ציפיות איתו סטייל, הוא לא אתה בא להיות עכשיו כאילו מלדיני פה. זאת אומרת, יהיה לך את גולדברג וסק שהוא יודע שזה ברזל. כמו שהם דילן. אחד היה בחוץ, אחד היה בפנים. למרות שדילן דווקא, בהתחלה הוא זה שהיה בנקר ביחד עם שון גולדברג. הוא בא בכושר יותר טוב. אני חושב שבסופו של דבר, הציפיות, כמו שאירן אמר, מהבלם הזה, הוא שהוא ייתן את העשרה, 15 משחקים שיצטרכו ממנו. שיותר יש לך את התקופה של סק שהוא לא יהיה פה גם שואו. ויש לך פציעות ויש לך הרחקות. הוא יצטרך למלא את החסר כשיהיו חוסרים מסוימים. אני חושב שגם באירופה לצורך העניין, כשיפתחו שלושה בלמים, הוא לא יהיה הבלם השלישי. אלא אם כן יהיה, אתה יודע, איזשהו משהו חריג. זה יהיה סונגרן, סק, גולדברג וחזיז על כל הקו. זה פלוס מינוס הסגנון. שסק לא יהיה, או שיצטרכו איזשהו פתרון למשחקים מסוימים. הוא בלם שמאלי, נכון? הוא יכול לשחק גם וגם, אבל בעיקרון הוא משחק את שני התפקידים. בעונה האחרונה הוא שחק בצד ימין. רגל ימין, אם אתה שואל. רגל ימין, כן, הוא ימני ברגל. שוב, זה על התקן של סקי ויכול, אבל גם ראינו את דילן, עונה שעברה עם רגל ימין, משחק בצד שמאל. אתה מבין? בלמים שהם אינטליגנטים מבינים את המשחק, בוא נגיד, המשחק באיזה רגל זה פחות משנה, כי המיקום, פלייסינג ודברים כאלה, זה... זה משנה קצת יותר שאתה רוצה להוציא נגיד כדורים ארוכים קדימה, שזה מה שמכבי עשו בזמן הבא נגד ברטיסלבה. אז זה משנה יותר, אבל בוא נראה איפה... בוא ניתן קצת סטטיסטיקה, השוואה מול סק. דרך אגב, הוא יוכל לשחק נגד יאנג בויז, אני מניח, אם ירשמו אותו בזמן, נכון? יש להם יום 24 שעות לפני המשחק, הם יכולים לרשום שחקנים חדשים בסגל. והוא שיחק, זאת אומרת, הוא בכושר משחק, זה לא שהוא... כן, הוא שיחק את ההקדמה. שיחק באיטליה. נכון, ואתה יודע, גם אם לא למשחק הזה, אז משחק הבא, אני חושב שהוא יוכלו להשתמש בו. בוא נראה שוב מה תהיה הסיטואציה. אז תן לי את ההשוואה. יפה. אז קצת לגבי השוואות, אז ככה, מאבקי הגנה, אני עשיתי בינו לבין סק, מאבקי הגנה בעונה שעברה, סק 6 מאבקים, סימית 7, בוא ניקח ברשבון שהליגה הישראלית, זה לא הליגה האיטלקית. וגם פחות מאבקי גובה יש לך פה. בדיוק, הליגה האיטלקית היא ליגה הרבה יותר פיזית, הרבה יותר מאבקים. ראינו כמה יונתן כהן התקשה שם. בדיוק, יונתן כהן, דור פרץ, אפנו. תזכיר לי יונתן כהן שנגיע לגמר גביע. יש פה הרבה אלמנטים שהם שונים בליגות, גם ליגה הרבה יותר, ליגה האיטלקית שנייה, היא ליגה מאוד מאוד, אתה יודע, מבחינת הרמה שלה יותר. היא מאוד שוויונית הליגה שם. כל קבוצה, אתה יודע, קשה להפקיע, ומי שמפקיע רוצה לשמור על השער,
היא גם ברמה שלה יותר טובה מהליגה הישראלית. בחינת הסגנון, שוב, זה כדורגל שהוא יותר פיזי מפה. אז כמו שאמרתי, מאבקי הגנה למשחק, סק עם 6 בעונה שעברה, סימיץ' עם 7. הצלחה במאבקי הגנה, 77% מול 70%. בוא ניקח את הכל בפרופורציה. לסק, אתה אומר? כן, לסק. אוקיי. בוא ניקח ברשבון שסימיץ' יתמודד עם שחקנים, בוא נגיד, הוא לא יתמודד עם... עם אלון טורג'מן ועם גיא מלמד, הוא התמודד עם חלוצים קצת בלבל יותר גבוה. מאבקי אוויר למשחק, הסק עם 4, סימיץ' עם 7.7 מאבקי אוויר למשחק. וואה, כן. זה רחפן. אז הצלחה במאבקי אוויר, אנחנו מדברים על סק עם 75%, סימיץ' עם 66%. שוב, זה גם... יחסית לאירופה זה בסדר, כי אתה לא רואה שם בלמים שעוברים את ה-70. וכמה חלוצים גבוהים, כמה חלוצים גבוהים יש פה? כן, אתה לא רואה הרבה בלמים שלוקחים יותר מ-70% באוויר שם. אז איבודי כדור, סק עם 6, סימיץ' עם 8, בחצי ההגנתי, סק עם 3 וסימיץ' עם 3, חילוצי כדור זה 12 חילוצי כדור למשחק, דיוק במסירות, סק עם 90% דיוק במסירות, סימיץ' עם 83, אגב, בעונה שעברה, שרתי להכניס את זה פה, זאת טעות שלי, אבל סימיץ' עם הרבה יותר כדורים ארוכים מאשר סק. אוקיי, אוקיי, זה גם קבוצה. זה גם, כן, זה מסירות של קבוצה ודברים כאלה, בדיוק. מסירות לשליש ההתקפי, הסק עם 6.5 מסירות לשליש ההתקפי, סימיץ' עם 5, מסירות מקדמות, סק עם 18 מסירות מקדמות, וסימיץ' עם 5. אבל כן יש לו את היכולות האלה של שחק קדימה. נכון, הוא משחק קדימה, הוא דוחף יחסית כמות לא מועטה של כדורים לאזור ה... אנחנו נראה, זאת אומרת, הגיוני גם שנראו את המשחקים ביחד? יכול להיות, שבחלק מהמשחקים שון יצא, ואז תצטרך להוציא זר אחר. יש לך את האפשרות לשחק עם הזרים. תשמע, הוא גם שיחק בלם שמאל, אז אתה יכול... תשמע, אתה יודע, אתה גם צריך להתרגל מחשבתית לזה שדניאל סולגן לא זר. בדיוק. אז אתה לא מחשיב אותו. לא, יכול להיות שפתאום אתה תשחק באירופה עם 3 בלמים, ודניאל יהיה בלם ימין, והוא יהיה בלם שמאל, וסק באמצע. ושון לא ישחק. ושון פתאום לא ישחק, אתה יודע. באירופה אין לך דמיקה. לא, דרך אגב, למרות שאתה יודע, הוא... עכשיו שאני חושב על זה, שון גולדברג, למרות שהוא היה אז בזמנו פחות טוב בתפקיד הזה, אבל אני חושב שהוא בכלל נהיה טוב יותר, זה עוד פתרון למגן שמאלי, שאין לך, שון גולדברג. תשמע, זה סימן שאלה הכי גדול שמכבי חיפה עונה. כן, אבל אני אומר, תחשוב, שון גולדברג בזמנו היה כביכול מגן שמאלי בינוני, ולא בלם. ולא בלם. עם כל האהבה שלי לשון. שנייה רגע, היום הוא בלם. מלא אהבה. על... היום הוא בלם על, ומגן שמאלי, אתה לא יודע, כי כמעט לא צריך לטוב. אבל מגן שמאלי, אף פעם התקפית, הוא לא היה איזה משהו מיוחד. אתה לא צריך התקפית. למה לא? קורנו זה כל התפקיד שלך זה הקורנו. אין בעיה, אבל שקורנו לא נמצא, אתה לא מחפש, אתה יכול למצוא את הפתרונות. תראה מה קרה פעם אחת שקורנו לא שיחק. תראה כמה... בסדר, אבל... פתחת עם... אבל בוא נגיד שאם קורנו לא משחק... עברו שם איזה 4 שחקנים, וחג'אג' ושיבלי. אני אומר ערן, אבל... חזיזם. בוא נגיד שאם לא משחק, קורנו לא משחק, אתה לא תסמוך יותר על... על גולדברג, גולדברג שהוא אחראי, ואתה יודע ששרה... מהבחינה הזאת סמוך, כן. אבל... לפחות ברמה, בקטע ההגנתי. בליגה, אתה לא יכול לפתוח עם שון גולדברג מגן שמאלי. לא תפתח, אבל במידה וקורנו, אתה יודע, קורה משהו, לא יודע, בליגה. אז יש לך גם את... כרגע נוצר לך פתרון... אני אומר לך שעדיף להחליף מערך. לעבור לקו 3 ושרק עם... עם שיבלי, עם חלאי. לא, אבל זה עדיין לא ראית, גם ששיחקו את זה וגם עם חזיזה, זה עדיין לא זה. נכון, אבל אני מעדיף. חסך את השטף וחסך, אתה יודע, קורנו גם מה שלא אין לאף, לשום מגן כמעט, לא ראית פה בארץ נכון. בשנים לא, האחרונות. אני רק אומר שהבלם הזה נותן לך כאילו עוד כמה אופציות לשחק, יש לך עוד כמה נקודות. בגלל זה קצת התפלאתי שהוא כאילו שאלה השם הזה והכל, כי היה יותר סביר שיחפשו מישהו שיכול לשחק גם בלם, גם מגן שמאל. נכון. אתה יודע, או מגן שמאל שיכול לשחק בלם. כמו שדיברו עליו יותר. כן, אבל היה לך פתאום אופציה לזר, אז אתה יכול להביא מישהו ב... אז למה זר שלא יושב יותר על התפר הזה, על איפה שחסר לך, נגיד? אני מסכים איתך, אני גם חושב, שוב, אתה זוכר שדיברנו... או קשר, זה כמו שלפני שהגיע שואו, אז אתה אומר, קשר אחורי שיכול לעזור בלם, כי חסר לך. כנראה שידעו ש... או שלך תדע, אולי אתה יודע, החלון לא נגמר. לך תדע, פתאום הנחיתו את זה בלטק סביב. שמע, אני גם אומר, אתה יודע, במידה ובעזרת השם אתה מעפיל לליגת אלופות, הכל נפתח, וגם יגיירו את שואו ואת, אתה יודע, עוד חצי מהקבוצה. וואי, רק אותי מישהו אלה תמונה של הסימיץ'ים שכתוב לו פה על הזרוע, סבתא. אחד הפוטושופים הטובים. וואי, מדהים. טוב, בוא נתכונן ליאנג בויז. הווה. יאנג בויז ברן. הווה ונתכונן על ליאנג בויז. הווה נגילה. אז בוא נתחיל ככה. בוא נתחיל? כן, אז בוא נתחיל. בוא נתחיל. בוא נתחיל. אז אני אתחיל עם הרקע הכללי, ואז אתם תרוצו, אתם יותר לעומק. אז ככה, אז יאנג בויז. אם אתה, אני רק אגיד שמי שכתב את זה זה אני, וזה היה נעשה בשלט לילה מאוחרת, והרן היה שותף. איך שעת לילה מאוחרת, אחי? זה היה 7 בערב. מבחינתי זה שעת לילה מאוחרת, אחי, אני 11, אין לי מי לדבר.
מה הקשר? אז זהו, אז אם יש פה טעויות, זה עליך, הכל טוב. כן, לא. בגלל זה אמרת את זה, שאם נגידו שיש פה טעויות, יש פה טעויות. טוב, בוא נתחיל, אפשר להתחיל. בוא נגיד מההתחלה, יש פה טעויות, הכל בסדר. אז משוויצרי לשוויצרי, כידוע, כי אני שוויצרי. אנשים לא מאמינים לי דרך אגב. לא מאמינים שאני שוויצרי. אתה השוויצרי של המלך. איך? אני עד היום לא מאמין, למרות שראיתי שרשום לך בתעודת זהות. ראית את זה בדרכון, ראית בתעודת זהות, ראית בכל מקום. ועדיין אני לא מאמין. נולדתי בשוויץ, יליד העיר נושתל, שיש לה קבוצת כדורגל דרך הקו, שניצחה בשבוע האחרון 8-0, רק שתדעו, היא בליגה שנייה. אוקיי, ואחריהם, בסוף הסקור. כן, ברור, היא נקראת נושתל קסמקס. אוקיי, אני יודע. זה שילוב של מרוקו. כן, כן, נושתל קסמקס הזה. כן, יפה. הקסמקס, זה בגלל זה. בוא נדבר על יאנג בויז, אז יאנג בויז, המועדון השוויצרי מהעיר ברן, שבשש שנות האחרונות זכו בחמש אליפויות, ואת החמש אליפויות הרצופות, זכו בהם שני מאמנים, נכון? אחד מהם זה אדי הוטר, שכיום מאמן את הקבוצה. לא, את מונקו. מה? אדי הוטר מאמן היום את מונקו. תגיד את זה, אתה למה אתה כתבת את זה עקום. אוקיי, אז אדי הוטר שכיום מאמן את מונקו, ואת השלוש אליפויות ברציפות לאחר מכן, לקח ג'רארדו סיונה, שהיום מאמן את מינשן גלדבך. אם כבר, אתה יודע, נעשה את ההשוואה, אז אצלנו ברק בחר אחרי עונות כאלה מוצלחות יצא לכוכב האדום. זה עונות מוצלחות גם בבאר שבע לפני כן. נכון, ואתה יודע שהשם שלו כבר רץ והיה מקושר הרבה מאוד מועדונים. אז פה אתה מקבל שני מאמנים שהצליחו, אחד לקח אליפות אחת ועשה קמפיין טוב בליגת אלופות, עוד אחד לקח שלוש רצוף, ולאיזה מועדונים הם יצאו. וגם מי שמאמן אותם היום זה רפאל ויקי. רפאל ויקי, נכון. ויקי גררו. אז אחרי, שוב, גם הכדורגל השוויצרי היה שנים בשליטה של באזל, אנחנו זוכרים אותם פה מהביקורים נגד מכבי תל אביב, היה שם איזה 7-8 שנים. זה אחד השודים הגדולים בדרך לגד האלפון. 7-8 שנים הם לקחו שם אליפות רצוף, ובשש שנים האחרונות יאנג בויז די השתלטה, פרט לעונה של לפני האליפות האחרונה, שהם הפסידו את האליפות לציריך, אם אני לא טועה, והם סיימו מקום שלישי יאנג בויז, מתחת לבאזל, אז זה ככה בכללי. שוב, למי שזלזל, ויש לנו הרבה שמזלזלים. מי יכול לזלזל ביאנג בויז? יש כאלה שמזלזלים. מי יכול לזלזל ביאנג בויז? שוב, אתה יודע, כי אין להם שם סקסי. בדיוק. זה לא שם סקסי. אוקיי, קיבלת את הכוכב האדום בלגרד. תשמע, אני חושב, אז זהו, דיברתם קודם על באזל וכאלה. אבל היום אתה מבין שהכוכב זה, עזוב עכשיו מה בחר עושה איתם. לפני שאתה משחק נגד הכוכב, אתה אומר, וואי, הכוכב וזה, והאצטדיון, ושמות, וכסף. בתכלס הם היו קבוצה בלוף, קבוצה שלא עובדת על המגרש, שלא יכולה ללחוץ, שלא יכולה לחזור בזמן, שאין להם אוויר וכושר. ואין להם שוער. ואלה חיות אדם. זה ההבדל, אלה קבוצת כדורגל. וואלה. כן. זה יפה, אנחנו... רק התחלנו, כן. אז ניתן קצת על... קצת כשהבינו, אתה יודע, מדברים על העונה האחרונה של מכבי חיפה בליגת אלופות כעונה מוצלחת, אז בואו תראו מה עשו יאנג בויז בשנים האחרונות. אז בעונת 17-18, הם, כמו שאמרתי, זה היה, הם הותחו בפלייאוף ליגת אלופות מול צסקה מוסקבה, ובשלב הבתים של הליגה האירופית סיימו במקום השלישי עם בית עם דינמו קייב ופרטיזן בלגרד. עונת 18-19, מעפילה לשלב הבתים של ליגת אלופות, בית מוות עם מנצ'סטר יונייטד, ולנסיה ויובנטוס. שם ניצחו את מנצ'סטר, נכון? עם רונלדו. לא, זה העונה הראשונה, הם ניצחו את יובנטוס, כמונו אגב, ועשו תיקו מול ולנסיה. עונה לאחר מכן הותחו בפלייאוף ליגת האלופות מול הכוכב האדום בלגרד אגב, על שערי חוץ במשחק הגומלין בבלגרד. התוצאה הייתה 1-1, ומי ששפט המשחק הזה זה אנטוני טיילו, ששפט גם את המשחק שלנו נגד הכוכב האדום בחוץ. השופטים רודפים אחריו, הוא אחרי השופטים. יפה. אז באותה עונה גם עשו אחלה קמפיין בליגה האירופית. עונה לאחר מכן 2021 הגיעו עד לשלב 16 האחרונות בליגה האירופית והותחו על ידי אייקס. וואו, אני זוכר את המשחק הזה. יפה, והם עברו את לברקוזן בשלב השמינית. עונה לאחר מכן 21-22 הגיעו לשלב בתים של ליגת אלופות שוב עם מנצ'סטר יונייטד, ושם ניצחו 2-1 עם רונלדו ועוד תיקו. עם אטלנטה, שאטלנטה בסי באותה עונה. נכון, אז הם ניצחו את יונייטד ועשו איתם תיקו, זאת אומרת יונייטד לא ניצחו אותם בכלל בבתים, ועשו שתי תוצאות תיקו, אחת עם יונייטד ועוד אחת עם אטלנטה. בעונה שעברה, כישלון טוטלי, הם סיימו במקום שלישי בליגה, הגיעו לפלייאוף של הקונפרנס ליג, והותחו נגד אנדרלכט בפנדלים. זה לא קודם, זה לפני. עונה לפני, כן, לא עונה. עונה לפני, הותחו נגד ליאור רפאלו ואנדרלכט. ליאור רפאלו ודיח אותם במוקדמות של הקונפרנס ליג. בוא נספר שהשווי שחקנים שלהם הוא 72 מיליון יורו, שזה בערך כמו... כמה, 43 בערך? מה פתאום, 23, 24. סליחה, 40 ומשהו זה היה הריבה הקודם. אז 72 מיליון יורו כמעט כמו הכוכב האדום בלגרד. זאת אומרת, גם יש להם תקציב. כן. תקציבים ללא סוף. תראה את הסכומים שהם קונים, מוכרים, זה בעל הנעלן ברגיל. שוב, בוא נגיד, השחקנים, יש להם שחקנים בוא נגיד שהם גם לא בהרכב, והם לא אחד, כאילו מולחמים ב-11, שהם פלוס מינוס, אולי אם הם מגיעים לסגל שלנו, הם הכי יקרים בסגל.
בטח. מסקורות כמו של דיה. לא, לא רק מוסקורות. כמרה, אבל הוא שווי 5 מיליון, כאילו. ששיחק ברעננה. כן, תרף אנחנו נגיע לכל. לא יהיה שחקן שמי שמאזין לפרק הזה, לא יכיר על המגרש. זה אנחנו יכולים להבטיח לכם. זה הרעיון של הפוד. אז ככה, לגבי העונה האחרונה שלהם בליגה, אני אגיד את זה במרכאות, זה היה העונה אחת האליפויות הקשות שהם לקחו ברצף שלהם. בשש שנים האחרונות עשו פעמיים אליפות ב-30 פור. היה להם עוד אליפות אחת ב-15 הפרש. עוד עונה עם 8 פור, ועונה שעברה עם 16 נקודות הפרש. סיימו את העונה שעברה עם 4 הפסדי ליגה, 6 תוצאות תיקו ו-26 ניצחונות. גם מיחס שערים מטורף, היה להם מעל 80 שערי זכות. זה בכלל הליגה הזאת, גם הליגה השנייה בשוויץ, זה שתי ליגות של גולים. ליגה השנייה גם מפוצצת כישרון, זה ליגות של גולים, זה ליגות שמנסים לשחק, אין... לא מנסים לשחק את המשחק בצורה אחרת, פשוט רצים. נראה קבוצה התקפית, זאת אומרת, לא נראה... תכף נגיע לזה. הם לא יודעים משהו אחר, הם יכולים אולי קצב יותר נמוך, אבל התקפים. מה אם אפשר לראות, אתה יודע, בווידאוים הפשוטים אפילו, זה לא לתת להם לבעוט מרחוק. נגיע לזה. כן. לא לתת להם. נקסט, בוא נעבור לחלון העברות, היו כמה רכשים מעניינים, אתה יודע מה, לא נתעכב על זה, כי אנחנו נגיע לכולם בסופו של דבר בהסכם. עזיבות לא כאלה, לא, לא, פחות משנה מי עזב כי הוא לא נמצא. בשביל להבין את הסכומים, אוקיי. אז יש לך בלם שוויצרי בן 25, בלם רגע שמאל, נמחר לבולסבורג ב-5 מיליון. קשר ימני בן 29, נמחר לנוריץ' ב-3 מיליון אירו. זאת אומרת, זה כל עונה קורה. אוקיי. אתה יודע שאנחנו התלהבנו פה מ-2 מיליון יורו, שוב, לא התלהבנו, רצינו יותר, כן, אבל אתה יודע, זה היה כנראה המחיר האחת הגדולות שלנו, אתה יודע, בשנים האחרונות, אז יש פה סכומים באמת אדירים שנשפחים פה, אז יש להם, השנה הגיעו המגן סיידי ינקו, מספר 17, בין 21, איפה אנחנו נגיע אליו, הגיע מהוועדוליד, עבר גם בפורטו, יש להם את לקום עם מספר 8, שחקן צעיר, בין 22, פולני, תרף אנחנו נגיע, יכול להיות שהוא גם יפתח בהרכב, יקירנו, האיש... יש ויכוח סוער. כן, יש פה תיאוריה, קוראים לו גנבולה. גנבולה או ג'נבולה? גנבולה, ויש תיאוריה, יפה. גנבולה הוא שחקן קונגולזי. עכשיו, בקונגו יש מכת גנבות. אתה מכיר שחזיזה תמיד היה צוחק על צ'יבוטה, גנב, קונגולזי גנב, אז יש מצב. שבמהלך, כנראה, גנבו לאמא שם משהו, וגם פה אין איזשהו מחלקת קריאיטיב בקונגו שאחראית על השמות, אז כנראה היה איזה מקרה שגנבה במשפחה, ואז גנבו לה. עכשיו, מאיפה הוא הגיע? מבורחום הגרמנית, כן? עכשיו, אם מדברים גם על חלוץ, זה גם 1.91 מטר, זה חלוץ... כן, והוא החלוץ השלישי בעצם. הוא לא שחקן שפותח. נגיע גם אליהם, אבל סתם שתבין את הסגנון של הליגה הזאת ושל השחקנים שמשחקים שם. שחקנים עוברים לאנגליה, לגרמניה ובאים מגרמניה. זאת אומרת, זה שחקנים פיזיים גדולים שרגילים לקצב. הקצב שם מאוד מאוד גבוה. זה לא זרים שבדרך כלל מגיעים נגיד לישראל. רק נגיד ששוויץ בגדול היא גובלת הרי עם 3 מדינות מרכזיות, שזה צרפת, איטליה וגרמניה. מה אתה מסתכל עליי ככה? הוא למד את זה בכיתה א', אני 5 יחידות גיאוגרפיה. כן. ואתה לא יודע איך להגיע הביתה. אתה יודע, נבחן עם גוגל מפס, זה היה פתוח לו ליד במבחן. לא היה אז. יפה. לא, אתה יודע מה השקר הכי גדול? זה שבגיאוגרפיה, לא שואלים אותך עכשיו, תן לי מדינות, אחי, אני יכול להגיד לך עיר בירה שכל... שואלים אותך על מזג האוויר, מה הגיאוגרפיה בזה? אתה יודע רק מהכדורגל ומהפיפה. ברור, ברור, אבל מה הגיאוגרפיה במה אכפת לי משקעים פה, משקעים שם, השם, תגיד, מה זה אחרת? זה גיאוגרפיה. כן, כן, סינופטי, אבי סינגולדה. מפה סימפטית, כן. יאללה, מי עוד הגיע, מי עוד הגיע, מי עוד הגיע? דריאן מלס, מספר 39, 1.88 מטר, כישרון שוויצרי בן 22, קשר התקפי, הגיע מאינטר האיטלקית, אחרי 3 שנים שהוא נרכש שם, הוא לא ממש שיחק, בכלל לא שיחק בעצם, שיחק כמושל באיטליה ובשוויץ, נרכש בפינתחת למחיר המשוער שלו לפי טרנספר מרקט, נרכש ב-2 מיליון לעומת שווי של 5 מיליון. בינתיים הוא סוג של המחליף של הכוכב, של הגלוך שלהם, הוא משחק גם כן, כעשר. כן, תכף אנחנו נגיע גם לגלוך, שהוא אחד... אבל אצלו, מה שמעניין, שהוא גם בעצם החלוץ הרביעי, כי בגלל הגובה שלו, יש לו חלוקה דקות יפה, שהוא גם יכול לשחק חלוץ. טוב, אז בואו נדבר רגע שנייה על המאמן, אז המאמן זה המאמן שוויצרי, רפאל ויקי, בן 46, שדוגל בכדורגל התקפי מהיר, עם הבטנו על העומק, עמידה גבוהה וצמצום מרווחים. כמה זמן הוא מאמן אותם? זה השנה, הוא לקח שנה שנייה, שנה שעברה אליפות, זה השנה שנייה. איפה הוא אימן? בואו תרחיבו לי קצת עליו. האמת שאותו אני עליו פחות בדקתי, אלא הסתכלתי על הקבוצה, פחות מעניינתי איפה הוא אימן, אני יכול להגיד לך על הקבוצה עצמה, ששוב בהגנה הם עומדים בשיטה מסוימת, בהתקפה הם בשיטה מסוימת, אנחנו ניגע עכשיו בכל אחד. בהתקפה מה שאני ראיתי משחקים 4-4-2, זה המערך, שני חלוצים, תכף אנחנו ניגע,
חלוצים. אז בואו נעבור לחלוצים ונחזור לזה. לא, לא, לא. בואו נהיה לפי הסדר. על המערך, קצת על הסגנון. אז נתחיל, אתה יודע, כל אחד רוצה לקרוא לשיטה לפי איך שהוא מסתכל, נכון? יפה. אז אני מסתכל בדרך כלל לפי, קודם כל איך הם לוחצים את היריבה. זה העמידה הראשונה בערך. שהנעת כדור מאחור, אז הם עומדים, כן, ביהלום. 4-4-2 יהלום. סוגרים לאמצע, מנסים באמת לחטוף כדורים, הפקיעו... הפקיעו שניים או שלושה שערים והגיעו לעוד איזה שלושה מצבים מתוך 38 מצבים בארבע משחקי ליגה האחרונים שמאז שהתחילה ליגה בדקתי. זאת אומרת, הם כן קבוצה שמנסה, מה נקרא כדורגל אירופאי, בלי יותר מדי. כן. שיכולים לרוץ קדימה, שהשטח פנוי מובילים כדור. שיש רגע פנוי, אמרת בעיטות מרחוק, שיש רגע פנוי לבעוט. בועטים לשער. לא חושבים פעמיים, ישר משגרים לכולם שם יש בעיטה. ויש להם שחקנים, כן, אוקיי. כן. עכשיו, מהבעיטות האלה הרבה קרנות מגיעות. הקרנות, הם כובשים המון. נאחים. וזה לא רק שזה נאחים, זה כל אחד שם הזרביל, זה כאילו תנאי קבלה, 1.88 מטר. זאת אומרת, אם אמרנו שאלה של סלובן בטיסלאב היו קצת מסובכים, לא, לא, זה השם משמור. זה אוקיי. רמה אחרת, תכף נגיע לכמויות של הקרנות והכל, אבל זה הסגנון, הם לא ממהרים, הם לא מאבדים כמעט כדורים מקדימה שהם יוצאים להתקפות, אם ההתקפה נתקעת, מחזירים כדור אחורה, מנסים שוב להניע. יש להם המון התקפות מאוד ארוכות יחסית. כן, זה היה נגד קבוצות לא ממש חזקות, שפחות ניסו ללחוץ אותם גם, מאחורה קמרה של רעננה כבלם די מנווט המשחק וגם כדורים ארוכים למגנים. המגנים קצת פחות תורמים התקפית. בוא נגיד ב-38 מצבי הפקעה שהיה להם במשחקים, 3 מצבים רק מקרוס של מגן. זה כאילו עכשיו דיברנו על קורנו, איפה זה ואיפה זה. הם כן משחקים לשני החלוצי 9 שלהם, שני חלוצים מסיביים וגדולים. לפעמים במקום אחד מהם יש שחקן יותר טכני, אבל על אותו סגנון. שחקים קיר, מחפשים את הדאבלים, ולהיכנס פנימה עם הכדור. תשמע. בגלל זה מגיעות הרבה בעיטות מרחוק. אז קודם כל, וגם להגיד תודה לארז אלוני, וגם לכם על כל ההכנה הזאת. אז קודם כל, הוא לא משנה יותר מדי, 4-4-2, זה המשחק שלו, 4-4-2 יהלום, מה שמשרת את הסגנון ההתקפי ומשחק הלחץ הגבוה שלהם, וקודם כל, איך אומר, הוא בינתיים, כמו שאתה אמרת, הוא לא פותח עם שני החלוצים, מחפש חלוץ אחד מסיבי, ועוד אחד שיודע לעשות, ועוד אחד שיודע לעשות דריבל. באמצע, יש את שני הקשרי האמצע שפותחים לצדדים, בדרך כלל אחד מהם זה מישהו שהוא קיצוני במקור, כמו, איך קוראים לו? החבר הזה? 1.90 מטר ומשהו? מונטרו. כן, הוא 1.90 מטר ומשהו, עשה הסבה מחלוץ, הוא לא היה כובש גדול. מונטרו, הפורטוגלי. הוא לא היה, הוא חצי פורטוגלי. אוקיי. חצי שוויצרי. כמוך. כמוני, בטח. בדיוק. יש לך דרכון גם פורטוגזי, לא? אנחנו יש לנו דרכון, איפה שאתה רוצה. בקיצור, הוא מצוות גם כקשר אמצע שמאל, ואז יש להם עוד אופציה לצאת קדימה. אז רגע, שנייה. עשינו קצת ברדק. כן, בוא נתחיל, אתה יודע, כמו שעשינו בפרק הכנה לפני בטיסלאבה, בוא נלך על פי הרצועות, בוא נבדוק, okay. בוא נלך אחורה, ונתחיל קודם כל עם חוליית ההגנה. אוקיי, אז חוליית ההגנה, אני ככה אגיד את השמות של כולם, ואנחנו נרחיב עליהם מי פותח, מי לא פותח. אז בחוליית ההגנה אנחנו נמצא כמובן את מגן השמאלי בניטו, את המגן הימני ינקו, יש מגן ימני לוין בלום, האם במקרה הוא יהודי? לוין ובלום. עוד לא בדקתי לו מתחת לתמונה. שנולד בקיבוץ מכפר בלום, לא? עוד לא בדקתי לו ב... כמרה ששיחק ברעננה, אמנדה ולוסטנברג. לוסטנברג זה בעצם המחליף שלהם של... הוא הבלם המחליף שנה שעברה. אז יש לנו כאן 6 שחקנים מחוליית ההגנה, בוא נדבר על מי... יפה. מי אמור לפתוח, מי לא אמור לפתוח, אמיגה. אז תן, בוא ניתן את הרכב ככה, לפי מה שאנחנו ראינו במשחקים האחרונים, איזה שטיאנקו שהוא המגן הימני, שהוא אמור להיות המגן המוביל, הוא בן 27, גמבי במוצע שוויצרי, 7 הופעות בנבחרת שוויץ, הגיע בעונה האחרונה בחצי... כן, העונה, בתחילת העונה בחצי מיליון יורו מוויאדוליד. בעונה האחרונה היה מושאל ממנה לבוחום, מהליגה הגרמנית הראשונה. נכון? ירד איתה ליגה, רשם 20 הופעות בעונה שעברה. זה קדנציה שנייה שלו בקבוצה. הוא היה מושאל מפורטו ליאנג בויז בעונת 19-20, שיחק 46 משחקים. הוא גדל בציריך, עבר לאנדר 19 של מנצ'סטר יונייטד, היה גם בסלטיק ובסנט אתיאן. קיצור, הפרופיל היותר מנוסה בעמדה הזאת. שהוא בעצם, הוא מי שקרוב לוודאי יפתח בעמדת המגן. נכון, לוין בלום, שזה אחיין של יריב לוין, הוא בעצם בן 22, הוא תוצרת בית, חזר מהשאלה, היה בליגת המשנה. בדיוק. סליחה, באיברדון, בלבלתי אותה. איברדון, והם היו בעצם השניים שהתחרו. ככל הנראה, הוא ילך על ינקו, שיינקו הוא אחת הנקודות התורפה, תרף אנחנו ניגע בנקודות התורפה שלהם. אוקיי, אז בואו נדבר רגע, ואתה תרחיב, אדון יעקב, נדבר על המגן השמאלי, על בניטו. המגן השמאלי בעצם זה המגן, המגן השמאלי המקורי הוא פצוע. אוקיי. זה אולסס גרסיה, בעונה שעברה לו 10 בישולים, עונה לפני כן 6 בישולים. איפה הוא?
הוא פצוע, אמור לחזור באמת בימים הקרובים, לא בטוח שהוא בסגל, לא בטוח בכלל, אולי משחק הבא נראה אותו. אוקיי. ככה שמי שכרגע פותח זה בניטו, בן 31, נרכש מסיון בעונה שעברה ב-800,000. איך אתה יודע שהוא שחקן? בנפיקה קנו אותו בעבר. ב-2014, ב-3 מיליון, לא בדיוק השתלב, אחרי עונה עבר ליאנג בויז, זאת אומרת גם הוא קדנציה שנייה, אחרי עוד 5 עונות שיחק בצרפת, בבורדו, שוב הגיע לסיון חצי עונה. כמו שאנחנו רואים, איטליה, צרפת, על גרמניה. כן. באוטו. זה כמו הכו חיפה, אתה יודע. כן, כן, בדיוק. כן. עונה שעברה, עונה טובה מאוד, 27 משחקים, גול ו5 בישולים. עכשיו, העיקר הוא השתפר בעברית, כן, אוקיי, נמשיך. אתה סוף, לא, צריך החשבונית אחרי זה על עברית. נמשיך, נמשיך, נו. העניין הוא שהוא גם יכול לשחק בלם. עכשיו, בעיקרון, אוליסס שפצוע זה המגן הדי פותח. אוקיי. והוא אמור להיות הבלם השלישי בעצם. אז ככה, על הדרך. עוד קצת, עוד מילה לגבי המגנים. רגע, אנחנו נראה אותו פותח ככל הנראה? כן, כן, מגן שמאלי. אוקיי. הוא כן משתתף בהתקפה, אבל הוא לא... אתה לא תראה אותו יותר מדי, כאילו... הוא לא דומיננטי בהתקפה. מונטרו שאמרנו שמשחק את האמצע שמאל, נגיד, הוא השחקן שפותח לקו והכל. הוא כן תומך, הוא כן פותח, הוא כן מניע את הכדור. אנחנו כרגע במגנים, תכף נגיע גם לבלמים. אז עוד קטנה, כדי לסתור קצת את הדברים של אירן. כי הוא המגן היותר דומיננטי מבחינה התקפית. כי נגיד ינקו, אפשר להתווכח. אפשר להתווכח, אבל ינקו לצורך העניין, המגן הימני בעונה שעברה, 1.5 קרוס וחצי למשחק כל העונה, 1.7 כדורים לרחבה, באחוזי דיוק מאוד נמוכים, מתחת ל-30%, אני אומר באופן כללי, מבחינה התקפית. אבל אולי זה לא הסגנון משחק שלהם, כאילו, אתה יודע, שוב, אני מדבר על מבחינת אחוזים, אתה יודע מה, גם שאתה מכניס את הקרוס, האחוזים שלו די נמוכים, לעומתו, בניטו, המגן השמאלי, עם 4.5 קרוסים למשחק בעונה שעברה, שוב, יכול להיות זה סגנון, אבל כאופי של שחקן... יכול להיות גם, אתה יודע, הוא בא מאיפה, מבורחום, קבוצה שלא פגע, יכול להיות שהחלוץ גם לא יגיע לכדור, זה האחוזים ברמות של הזה, גם שנושב סקאוטינג והכל, האחוזים בפגיעה של הרמות, בוא נגיד, יש לך מינה די גבוה של מי הראש שמסיים גם. עדיין, אבל אני יכול להגיד לך שגם מקרוסים שראיתי השנה של ינקו, בוא נגיד, החלק ההתקפי שלו זה לא... יש קרוס איכותי, אבל לא יותר מדי, זה לא יוצר הרבה לפעמים. אז בניטו בעונה שעברה היה עם 4.5 קרוסים למשחק, עם 32% דיוק, וכמעט 5 כדורים לרחבה, וכמעט 43% דיוק, היה לו גם 5 בישולים. אוקיי, אז תפרנו רגע את המגינים, אז אנחנו למדים בעצם שה... מגנים שיפתחו, בשמאל זה יהיה בניטו, בימין זה יהיה ינקו, נכון? כן. לוין בלום, בספסל. ככל הנראה. בכפר בלום. אוקיי, בוא נדבר על הבלמים, יש לנו כאן 3 בלמים, קמרה, אמנדה ולוסטנברג, אז 2 שיפתחו. כן. צריך עם 4-4-2, אז זה יהיה קמרה ואמנדה. כן. ככל הנראה, כן. אוקיי. פעינו בלמים שפתחו מתחילת העונה, אני אתן על אמנדה, איר אנטנה לקמרה. יאללה, תתחיל. אז אמנדה בן 20, תוצר מחלקת הנוער של יאנג בויז, השתלב בהדרגה כל עונה. העונה כנראה הולך להיות... לתת מה שנקרא את העונה הכי משמעותית מבחינת דקות משחק. הוא הולך, הוא 1.90 ו-1.94 גם, בעלה מאוד מאוד פיזי. כן, כן, הולך להיות... חזק מאוד בקרנות התקפה. הולך להיות בעלה מאוד מאוד פיזי. הבעלם לוסטנברג הוא הבעלם שבעצם פתח עונה שעברה, וככל הנראה זה עונת החפיפה. ולוסטנברג איפה שיחק גם, כן, שוב? הרטה ברלין, נכון? גרמניה, 12 עונות בבונדסליגה. הוא מנסה והוא חונך שם בעצם, הוא כן שיחק שם בהרכב שנה שעברה, ולאט לאט הדקות שלו ירדו, ואמנדה עונה שעברה אחרי עונות של תודה, שהוא גם שיחק תוך כדי באנדר 19, באנדר 21 בצ'מפיונסים, באנדר 19, תוך כדי הוא השתלב איזה 20 פעם באובר, או לא רק בהרכב, ועונה הוא כבר ממש שחקן הרכב. טוב, אז יש לנו גם את הבעיה בעצם השלישי שלנו, קמרה, ששיחק בפועל רעננה, שיתף פעולה עם וואקמה, למי שזוכר, הוא נמכר ב1.5 מיליון יורו, אז ב-2018, הוא סבל מהמון המון פציעות. איך שהוא הגיע לשם, הוא נפצע נפצע בצ'י דלקת משהו... דלקת בעצם, משהו כאילו. דלקת בעצב, משהו דלקתי, היה לו שם נפיחות קלה. נורא, והיום היה שנה וחצי בחוץ. נכון. עכשיו, אז מה קורה? בעצם אנחנו נראה את שני הבלמים שמשחקים, אלה יהיו שני הבלמים. כן, מאוד מאוד... קמרה, מה גובהו? 1.91 לדעתי. אז 1.94, 1 באמת... תשמע, אם אתה עכשיו נגיד, אבו פאני עזב, כן? כן. כפר עליו, עזב, אבל, אם היית לוקח עכשיו... אבל דיה סבא, אתה יודע, הוא מאזן. כן, הוא גם היה, אבל עונה שעברה. אם תיקח עכשיו את ה... אתה יודע, תעשה זה ועוד זה ועוד זה וזה... ממוצע, זה נקרא. לא ממוצע, אתה יודע, אבל מצטבר. זה פלוס, כן. אחי, השעה, אמרת קשה עם השעה, אני אזרום איתך לגג. בקיצור, יש לך באוברול פאר גובה מצורה. כן. באמת. עם כל הסג ופיירו שיש לנו, זה... אמנדה בקרנות,
משחק אחרון הם מפקיעו שלוש קרנות, או שאז שני קרנות שהם מפקיעו? היה לו שבע מצבים ושלוש בקרן. קראתי לעברית. זהו, אני אומר לכם לפני זה, השתפרה לי העברית. איזה חוצפה. השתקמה לך הנבדל. בדיוק. הוא מגיע בערך לכל קרן. הם מגיעים בקרנות לכל כדור ראשון. קשה שלא, אתה יודע. אז רגע, אז קודם כל אני רוצה לעשות איזשהו תיקון קטן בפרק הקודם, ואז גם נאלץ את זה שמכבי חיפה, סליחה, תאלץ. מה זה תאלץ? תצטרך להמשיך את מה שעשתה מול ברטיסלבה, כי מכבי חיפה תקנה את מה שהייתה קצת בעיה בנייחים, הגנה לצורך העניין, וגם שם כל הצוות, עם איתי זילפה וקצה וכל האלה, עבדו מאוד, וראינו תרגיל בנייחים הגנה, לא נייחים התקפה, והרי ברטיסלבה בעצם עשו את כל התרגילים שלהם, אתה יודע, בקרנות, לקרוב. ואז, אתה יודע, שמו שם שחקנים, וככה קיבלנו גם גול בחוץ. במשחק האחרון, בעצם שמו, מכבי חיפה בהגנה, שמה גם את פיירו, וגם את סק, מה שאחד ליד השני. פיירו הוציא איזה שניים, סק הוציא עוד איזה אחד חזיזה. גם לפני זה שמו אותם אחד לשני, פשוט לא היה כל כך תיאום. יפה. תיאום נבנה יותר טוב, נכון. הם הגיעו בעצם רק למצב אחד מנייח, עכשיו, בסלבה, בהתחלה. אז אני אומר, מכבי חיפה עבדה לנייחים בהגנה, ועשתה את זה טוב. השאלה, אם על פי מה שאתם אומרים, יש כאן קבוצה מפלצת, ואנחנו מדברים כאילו גם על הבנים. יש עוד כמה גבעים שעוד לא הגענו ליתר השחקנים. יש אלוהים ישמור אותי, אוקיי, אז אוקיי. אנחנו רק התחלנו את זה. תביא סולם, מתחילים לעלות. בוא נעבור לקישור. זה ג'ירפה, הוא רואה משהו גבוה. אז נעבור לקישור שלדעתי זאת העמדה כרגע שהכי פתוחה, עם הכי הרבה סימני שאלה. אז הקשר האחורי שפתח, בוא נגיד, גם ברוב משחקי העונה שעברה, ביעלום הם שחקים שש שש אחד ויש להם בעצם שלוש אופציות. אז יש להם את מספר 20 ניאסה, בן 23, סנגלי עם אזרחות צרפתית, 1.88 מטר, מי שזה בנוי לתלפיות, מוערך כ2.8 מיליון יורו, שזה בין הגבוהים מחוליית הקישור. הגיע לפני שנתיים מליל ב900,000 יורו לאחר שהיה מושל לפנאתינייקוס. עונה שעברה היה בנקר בהרכב, 35 הופעות. בדיוק, זה היה, בוא נגיד, אחת העונות הראשונות שלו בקריירה שהוא באמת הוביל, קשה שם הוביל. גם בפנאתינייקוס שהוא מושל, הוא לא הרבה בדקות יותר מדי. זאת אומרת, די נתפס שם, העונה שעברה כנראה הלך לו טוב בהתחלה ורץ. בדיוק, בעונה שעברה הוא שם 35 משחקים, וכנראה שהוא תפס את, הוא יתפוס גם את המקום בהרכב העונה. מי שכן אמור ככה, אירן, לדעתך, מה שאמרת שיפתח? הפולני, לא? לקומי. מספר 8, קשר מרכזי, הוא משחק בעוד עמדות, הוא הגיע עונה מסגלבי לובין ב-1.4 מיליון, רשם הופעה בנפור. סגלבי לובין, כמו ליאור לובין של הכדורסל, אוקיי. אז הוא בא מסגלבי. סגלבי, סגלבה מסגלבום. אוקיי. מה זה פולין, לא? כן. אוקיי. הרבה הופעות בנבחרות הצעירות של פולין, באמת פוטנציאל שם, די כתפו אותו מוקדם נראה לי. העונה הוא בינתיים רשם עם 3 הופעות, שער 1, יכול לשחק בעצם בכל עמדה בקישור. זה למה נראה שהוא פתרון אחר שם. אז הוא ישחק הקשר האחורי? ויכוח קליל, לדעתי הוא יפתח, הוא חושב, עמיגה, כאילו, חושב ש... אני חושב שהוא ילך עם הקשר הסנגלי, בסופו של דבר. אולי שניהם, אתה יודע, עם שילוב של זה. יכול להיות, יש פה עוד שני שחקנים שככה, את לאופר, בן 26, קשר אחורי, גם יכול לשחק בכמה עמדות. יהודי? לא יודע, וואלה, גם יכול להיות שגם פה יש קשרים. בן דוד של רוני לאופר. רוני לאופר, אני מחפש יהודים בכוח, אתה יודע. בדיוק, ויש עוד קשר אחורי. דבר אית עוד קשר אחורי בן 19 שמזמביה, הוא גם יש לו כמה הופעות בנבחרת, אבל הוא לא אמור לשחק. צ'יוואה. הוא רשום בקבוצה, אבל בינתיים הוא יותר אתה רואה את זה בכלל, כל מיני שחקנים שלהם שהם בסגל, ואתה רואה איך הם בונים אותם מתוך הקבוצה הבוגרת, שהם משתלבים ושחקים באותה עונה גם תשמע, שם ליגת מילואים, כן? מה שאין פה. יפה, אמרת הכל. כן, שלום, שלום. חלום, חלום. אתה רואה אותם משתלבים בשתי הקבוצות, ואיך קוראים לו הבלם, שיחק בעצם בשלוש קבוצות שלהם במקביל. אנדר 19, אנדר 21 מילואים, והבוגרת. והבוגרים, תשמע. שאנשים ירצו להבין איך יהיה הפתרון לשחקנים ישראלים טובים, ולא תהיה בלי מגבלת זרים, תעשו ליגת מילואים. יפה. בואו נעבור הלאה לקישור קצת יותר תקפי. אנחנו מדברים על אמרי, קשר מספר 10, בן 21, ממוצע קוסוברי, שוויצר ממוצע קוסוברי, כישרון מטורף. אוקיי? לא תמיד פותח, אבל נותן את המספרים, עונה שעברה 33 משחקים, 6 שערים, 5 בישולים ב-1600 דקות. שזה
יחסי פר דקות, בוא נגיד, זה שחקן שאתה רוצה בקבוצה. יפה, עונה שעברה הגיעה ב-3 מיליון יורו מסרבט, ויש דיבור מאוד מאוד רציני שהוא הולך גם להימחר, אם לא בקיץ, אז בינואר, הוא כישרון באמת יוצא דופן. למחר לאיפה? ואותו אנחנו נראה בהרכב. כנראה לא, הדיבור כרגע הוא ליגה גרמנית, שהוא יוצא לליגה הגרמנית, באמת כישרון מטורף, לא בטוח שהוא יהיה בהרכב, הוא מתחרה על... על הרכב עם אחד זה שנמצא לידו בקובץ, אורגוניץ', אורגריניץ', הוא גם שוויצרי, ממוצא סרבי. כולם שוויצרים, רק אני לא קיבלתי אזרחות. זה חרטה הכי גדולה, אתה יודע, גם רשמתי, אני רואה כולם זה. תבין, נולדתי שם, הם לא רוצים לתת לי אזרחות, ושם הכל, אולי אני אשחק שם כדורגל חופים. בוא נרשום אותך. כדורגל שולחן, משהו, אני לא, פיפה משהו, קבל אזרחות. נולדתי שם, לא רוצים לתת לי אזרחות, הנה, על אביהם. אחי, נולדתי פה ולא קיבלתי כרטיס למשחק, כמה יש לי מנוי, אתה מבין, מה לעשות? הוא לא משחרר מהכרטיס למשחק. אחי, שחרר, אחי, אני לא הולך לראות בבית. לא, לא, אתה לא תגיד בבית, אל תדע. כן, כן. אז ככה, הוא גריניץ' קשר בין 24 סרבי, שוויצרי ממוצא סרבי, עונה רשם 5 משחקים כבר, 2 בישולים ועוד שער אחד, עונה שעברה 38 הופעות, 3 שערים, 7 בישולים, גם הוא נרכש מהליגה השוויצרית, גם כנראה שביאנג בוז יש מלא כסף, והם ככה לוקחים מלא, גם אמרי נקנה מאותה ליגה, גם הוא, אז... זאת אומרת, זה לקנות ולמכור, זאת אומרת, זה חלק מהעניין. הוא גם קשר מאוד מאוד פיזי. מה נקרא נכסים, פה בארץ לא אוהבים לקנות שחקנים בכסף. מה שכן, יש פה בעיה עם הזרים, אבל גם את הזרים שבאים לישראל, ככה הרד בעיניים, הרוב אתה לא משקיע בכסף, אז קשה לך לשבח ולהרוויח עליהם. יפה. להשביח, ואתה פשוט... מה אומר לשבח? לשבח ולפאר. לשבח, מי ששבח. יפה. עלינו לשבח. בוא נעבור לאחד משחקני... באתם לסתלבט על העין, פתח על שתיכם. בוא נעבור לאחד משחקני המפתח, לריידר, אוקיי? בין 32... בין 32, מספר 32. הוא קשור לטום בריידר? לא יודע. הוא הטום בריידר של הקבוצה. הוא לא יודע מה זה טוב. אין לי מושג מה אתם רוצים. פאביאן ריידר, בן 21, 1.81 מטר, אירן מכנה אותו, אוסקר גלוחה שוויצרי. רגל שמאל. איזה כינוי. הוא שחקן ב... שים לב, רשם 4 הופעות בבוגרת של שוויץ. שווה כבר. שווה 15 מיליון יורו. שווה, אתה יודע, טרנספר כזה. כן. הגיע בגיל מאוד צעיר, משחק בבוגרים כבר 3 שנים. מגיל 18 בעונת הבוגר... הוא בעצם עשה את הופעת בכורה שלו מגיל 18 בהופעת בקבוצה הבוגרת, שותף בעיקר כמחליף בשל שער אחד, אבל כמובן שלאחר מכן גם הגיעו מספרים, אנחנו מדברים על עונה לאחר מכן 42 משחקים, 11 בישולים ו5 שערים, עונה שעברה שיחק 43 משחקים, שוב 11 בישולים ו9 שערים, העונה הוא פתח עם 4 הופעות, עם שער ובישול. עייף, אה? בקיצור, שער ובישול. שחקן המפתח. עומד בהספק. זה שחקן המפתח שלכם? זה אחד מי. להיזהר? הוא והחלוץ שנגיע אליו, כן. אוקיי. הוא השחקן המפתח, הוא עושה הכל. מי צריך להתבעט עליו, אלי? הוא עושה הכל, אני לא יודע אם אלי. זהו, נגיע. תכף נגיע. הוא עושה הכל, זאת אומרת, הוא זה שנותן, כן. הוא זה שימסור, הוא זה שירד כשהם קצת... זהו, שמשווים יותר אחורה, אז אתה רואה אותו ליד הקשר האחורי גם. בדיוק, הוא יורד הרבה, הוא מזיז את המשחק. בוא נגיד, אם אתה תצליח לנטרל אותו, די ניטרלת את המשחק המסודר שלהם, כי בוא נגיד, שאר השחקנים, זה לא שחקנים שיתנו את הפס לגול, או עשו איזושהי פעולה יצירתית, כמו שאמרנו, הם יותר פיזיים, יותר אתלטיים, והם מסתמכו על הדברים האלה. יש את ה... הרוב כן. צריכים יותר שטח, הוא גם בשטח קטן משתחרר ו... ומאוד, והוא בין הבודדים, אגב, מהקישור ומעלה, שהוא באזור, בבחינה הזאת, הטכנית, לתקתק את הכדור בשטח קטן. בוא ניגע גם ב... ניגע ב... ב... נגענו במעלה סרט. סוג של המחליף שלו, כן. כן. נגענו בו מקודם, הגיע מאינטר, בין 22, גם אינטר 88, זה לא יאמן הגובה בסגל הזה. שהוא גם שחק גם כחלוץ. רגע, אנחנו מדברים על דריאן מלאס. דריאן מלאס, מספר 39. סרבי. כן, נקנה מאינטר ב-2 מיליון יורו, אינטר רכשה אותו מלוצרן ב-2020, גם ב-2 מיליון יורו וחצי, הוא היה בהשאלות בגנוע, היה גם בבאזל. בגנוע לא שיחק בכלל, בבאזל היה לו אחלה הופעות. נכון, בשלוש שנות בבאזל הוא רשם 106 הופעות, 19 שערים, 27 בישולים, הוא יכול לשחק בכל העמדות בקישור, וגם כתודה, חלוץ שני, נגעת מקודם בחלוץ אולי יותר קטן ביחס לגרביל שטרף אנחנו נגיע אליו. קטן, 1.88. כן. אבל שוב, זה גם שחקן מאוד מאוד, מאוד, מאוד מוכשר. טוב, האחרון אז, בקישור. אז בוא נדבר מונטרו. על הקישור המגזים, מונטרו. כן. בוא נגיד, אני 24, 1.91 מטר. כן. עוד שוויצרי, שהוא... רק שהוא ממוצא פורטוגלי. זה השחקן שהוא סף בעצם לקישור. אוקיי. שוויצרי ממוצא פורטוגלי, אמרת, במקור חלוץ, דיברנו על זה. הגיע כשחקן מחליף, אחרי שהוא עובר באמת, זה... הוא הסינדרלה היחידה שם בערך בקבוצה הזאת. אוקיי. הוא הגיע מליגות נמוכות יותר, מליגת משנה, מליגת מילואים. העונה פתח כקשר מרכזי, זה החידוש אצלו, וכבש כבר שני שערים. קשר מרכזי צד שמאל.
כן. כן, הוא אמור לפתור את הקשר המרכזי. טוב, אז רגע, אם אנחנו מדברים על 4-4-2, כן, נכון? סגרנו בעצם את הפרטיס. רוצה לחזור להרכב? לא, אז בואו נעשה את... יפתח? בינתיים. רגע, בואו נסיים את החלוצים. אוקיי. את החלוצים הפותחים אז. אוקיי. אז אוקיי, בואו נדבר על החלוצים. אני הולך על הזרביל הרציני. לך עליו. יש כאן 4 חלוצים, אוקיי? לא, למה? יש לך עודף. אוקיי. יש לך 4 חלוצים. אוקיי, אז אני אתחיל ממנו. אז בואו נדבר... בואו נתחיל מאיש הסכנה, אז עוד שנייה. אז בואו נדבר על השניים שככל הנראה יפתחו, ואז ניתן עוד שניים, כן. מספר 39, ז'אן פייר אין סמה. וואו. וואו, במנטה אין סמה. כן. ז'אן פייר פאפה. אנחנו עובדים על זה מאתמול על הביצוע הזה, כן? ראית אבל את התנועה? ראית אהבת? אהבתי. של הדודים בחתונות כזה? לא חתונות, זה אילת. אירועים. בבריכה. באירוע, הייתי באירוע. אגדו, דו, דו, תמשיכו, כן. מתאים איזה חדר. תשמע, תראה, בקיצור, זה החיה האמיתית שם. הרבה מבוסס עליו במשחק, כי הוא יודע לצאת מהרחבה וקבל את הכדור עם הגב לשער. אמרתי, בהתחלה יש להם הרבה כניסות עם הדאבלים, שזה ריידר הזה שמגיע. החלוץ השני נשאר יותר פנימה, הוא יוצא גם שמאלה, יורד טיפה אחורה, יש לו מספרים מטורפים בקריירה. בוא תראה. קודם כל, הגובה, 1.88 זה... חלוץ. כן, זה תנאי קבלה על הקבוצה, כן. זה 1.85. יש לך בשקוף, בוא נראה אם אתה עובר או לא עובר, ואוקיי. תהיה להם בעיה בארץ, כן, פה משקופים נמוכים. 4 הופעות במבחרת קמרון, בין 30 לא אמרתי, צרפתי מוצא קמרוני, נרכש ב-2017 מסרווט, גם כן העברה בתוך הליגה, ב-900,000, 5 עונות ביאנג בויז, שמעת המספרים. כן. קרה רשתות, עונה חריגה ב-19-20, 46 הופעות, 39 גולים, 7 בשולים, לא עצר, יפה. אוקיי. באה עונה אחר כך, 2021, שיחק 42 משחקים, 26 שערים, 12 בשולים. אוקיי. אוקיי, כאילו, תתחיל את... מה? לא, אני רואה את הקשבו אחרי זה. תמשיך, אוקיי. זה ממשיך, זה ממשיך. בעונת 21-22, הוא שמע שדור פרץ הגיע לוונציה. אוקיי. אמר, אוקיי, אני עוזב הכל. עזוב הכל, תפוס טרמפלי לוונציה, אחי. סלה על גונדולה. הגיע לוונציה, יצא השאלה, גם שילמו עליו 500,000, אתה יודע, רצה קצת להתברר, לקחת את דור בגורגונזולה, איך שלא אומרים את זה. בגורגונזולה, כן. כמו דור החביב שלנו, לא כבש, בישל אומנם שער אחד, שיחק ממש מעט, 235 דקות, חזר, אתה אומר, טוב, יחזור, בבושת פנים, עניינים, המחק מדור עשה לו טוב. אתה מבין? רשם 43 הופעות, כבש 30 שערים, בישל 7. עכשיו מתחילה עונה חדשה, אתה אומר, בוא נע, בן אדם 30, הוא לא עוצר, אחי, זה רונלדו. אוקיי. 5 הופעות כבר 4 שערים. ובישול, כל זה בכמה? 180 דקות. זאת אומרת, גם קצת שמרו על בתחילת העונה. איך עוצרים את הדבר הזה? זה לפי דעתי יותר איש מפתח מריידר. אוקיי. כי אתה, הוא באמת, הוא חיה רעה. ריידר, אתה אומר, טוב, שחקן יותר צעיר, אולי הוא לא רגיל לחום, אולי זה שחקן הרבה יותר מנוסה. שחקן נבחרת גם, אתה יודע, בא מאפריקה, מכיר קצת חום. המעניש. הוא אם יהיה לו הזדמנות, ואם אתה תיתן צ'אנסים פה, מעניש, יש מישהי, תשמע, במשחק נגד סלובן, היה, אתה יודע, הם לא ייצרו יותר מדי מצבים, אז פה כשיהיו מצבים, אוקיי. הוא יעניש אותך. זאת אומרת, אתה רואה את המצבים, אתה רואה את הביטות, אתה רואה את הקילר אינסיקט, אם נגענו בקודם בחלילי, אתה יודע, זה לא רוצה להשוות, כן? אבל מדובר פה במפלצת. בן אדם בועט מכל מצב, שולט ב-16, באמת נותן גולים מכל מצב אפשרי. הוא גם מאוד טכני, אתה יודע, הפליקים שלו לכדור שהוא מוריד... הוא התשע? הוא התשע שלהם? הם משחקים שני חלוצים, אבל הוא הסקורר המוביל. שמע, הוא גם תורד, הוא מבשל, יש לו גם כמות לא רעה של בישולים, 7 בישולים. זה המשחק אגב שלו, הדאבלים האלה, כל הכניסות האלה, והכנסות כדור החלוץ השני, הוא גם יודע להשתחרר די יפה, בוא נגיד אם אתה משווה אותו בגודל לפיירו נגיד, ופיירו יקבל כדור ברחבה ויצטרך עוד כמה נגיעות למצוא את הזווית הזה. הוא יזרוק שחקנים, אין לו חשובה. שאלה איך עוצרים את הדבר הזה? ויש פה כמה אופציות. טוב, אז רגע, לפני שזה, יש לנו עוד... אחד, שלא הגענו למשחק. אז רגע, יש עוד חלוצים. אז יש לנו קודם כל, יש לנו את מספר 9. כן, שזה החלוץ לידו. אי אפשר להוריד... תשמע, באנו והרמנו לחלוץ המוביל, אבל גם הוא חלוץ מאוד מוביל. נכון. בין 26. 26. גם הוא לא עובר את המשקוף בכניסה לאולפן פה. גם מטר 90. מטר 90, עם סטופקס, 9 הופעות בנבחרת שוויץ, לאחרונה שיחק גם נגד ישראל. עונה שעברה הגיעה מרנג'רס הסקוטית ב-1.8 מיליון יורו, לא ממש הצליח בסקוטלנד. עשה עונת השאלה גם בגרמניה. בעונה שעברה רשם 39 הופעות, בהן כבש 23 שערים ובישל עוד 12. תגיד לי, כמה שערים כובשים שם? אמרתי לך, זה ליגה חולנית. משחקים כדורגל, אחי. אתה מדבר פה על שני חלוצים שכבשו למעלה 40 גולים.
כן, עכשיו, זה ליגה, הם לא, אתה יודע, גם ההגנות פחות טובות, שחקני ההגנה פחות טובים, כישרונות יוצאים שם, סתכל נגיד, קוראים לו בסיטי, שחקן הגנה שהוא טוב בליגה הזאת, הוא ישר מגיע לאנגליה, לגרמניה, והקנג'י הגיע מגרמניה, דרך דוטמונד, הם ישר יוצאים לליגות האלה, אז ההגנות טיפה פחות טובות, פלוס תוסיף את זה שזה המאפיין של הליגה הזאת, שהם התקפיים, שבהם שחק כדורגל. אתה רואה את זה גם יפה אצל איתן הזה, שהוא היה, היה גם בגרמניה, והיה בליגה סקוטית, ששם ההגנות יותר חזקות, יותר פיזיות, ואתה רואה שהוא התקשה. זאת אומרת, 3 שנים האחרונות צריך היה פחות, ואז עונה שעברה, אתה יודע, הוא חזר עוד פעם לליגה השוויצרית, אחרי שלפני שהוא יצא לסקוטלנד, הוא עשה בעונה 19-20, 36 הופעות, 20 שערים, 7 בישולים, יצא לסקוטלנד, לא פגע, חזר עונה שעברה, ועוד פעם חוזר לתת גולים, 23 שערים, בישל 12, הליגה שזה הכל עניין של התאמה גם, זה גם הכל עניין של ליגה, בסוף אתה רואה את 4 משחקים הראשונים שהם שיחקו נגד קבוצות, שעם כל הכבוד הם קבוצות נחותות מהם, קבוצות שבאות לשכב אחורה, קבוצה אחת שעלתה ליגה, לוזאן ספורט האלה, ווינטר טור שם קבוצה מאוד כן, בינונית כזה, בואכה גם אני אומר שפספסנו פה איזה קשר את משצ'ק איליה. שזה מהנמוכים בקבוצה דרך אגב, גם קונגולזי, קונגו מקונגי. לא, זה קונגו אחרת, יש לך רפובליקת קונגו ויש קונגו של הגנבים. כן, זה טוב אחר. אוקיי, אז קונגי זה קונגי אחר. אקונארי, אתה יודע. אוקיי, שהוא גם כן בשנה שעברה עם 12 שערים, 8 בישולים. בקיצור, כמה גולים סיימו? 200? כמה גולים סיימו? 80 ומשהו. כמות, זה הוא המשלים שלהם, והוא האופציה יותר זריזה, אתה יודע, כשהם נתקלים מול הגנות גם כן, הגנות שיושבות נמוך ודברים כאלה, אז כן, הוא פתרון שלהם. עכשיו מה קורה עם זאת שגנבו לה? אז ככה, הוא חלוץ קונגולזי מסוג קונגולזי מצוי. אוקיי, שזה לא זה לא כזה קונגולזי מצוי, 1.91 מטר. אוקיי, גם צ'יבוט הקונגולזי, הוא לא כזה גבוה. לא, הוא קונגולזי בזה, 27 הופעות, גם 1.91 מטר. אם מישהו לא הבין עד עכשיו, הם קבוצה מאוד גבוהה. אוקיי? אם עד עכשיו הגעתם ולא הבנתם... והקו של גרמניה עבר שוב פעם בבוחום. יפה. אנחנו לא מדברים על... אנחנו לא עושים הכנה למשחק כדורסל, אלא על משחק כדורגל. אז אנחנו מדברים על 18 הופעות בנבחרת קונגו, הגיע מסרקל ברוז'ה, מושל מבוחום, שוב פעם, שיחק בעיקר בבלגיה, נחתור נחמד לקבס, אגב, שיחק ברג'ה קזבלנקה. וואלה. החליף כיף עם המלך. כן, הוא לא היה שם הרבה זמן. יפה, תראה, גם כתבתי, נחתור נחמד לקבס, וכן, זה גם חמוד אתה, באמת. העונה שיחק 5 משחקים, כבש שער 1, העונה המוצלחת שלו יותר בקריירה, זה די עונה אחת, אנחנו מדברים על 16 שערים ו6 בישולים. בוא נגיד חלוץ שלישי, בוא אחר רביעי. בגלל שהם שחקים שני חלוצים, אז הם חייבים את... הנה, ראית, יש לך אחד שהוא יותר גבוה, אחד שהוא יותר נמוך, יש להם עוד סגנונות כאלו בספסל. כמו שצריך, יש לך גיוון בחלוצים. טוב, בואו ננסה רגע לסדר את ההרכב שלהם. ואז בואו נבין מי... הרכב, נו, כן. בואו נשאר, לא דיברנו על השאר. רקיופי. האמת ש... יש לו שם חזק מאוד. רקיופי, כן. נראה כמו... הוא בא לך, אני אומר, אני רוצה רק יופי, כן. אוי ואבוי. טוב, אז בואו נבנה את ההרכב. רביעיית הגנה, אמרנו, שוב, ככל הנראה, מסתמן זה בניטו, אמנדה, קמרה ויאנקו. יאנקו ובניטו הם יהיו המגנים, יאנקו הימני, בניטו השמאלי, קמרה ואמנדה במרכז ההגנה. לדעתי ניאס יש עוד אופציות בקישור האחורי, נראה שזאת תהיה העמדה שאולי יהיה בשינויים. מספר 20, אוגרניץ', אוריניץ' ומונטרו. לדעתי, שוב, גם כאן יכולים להיות שינויים, אבל הם הקשרים שפתחו רוב השלבים מתחילת העונה, וריידר מתחת לשני חלוצים, שהם יהיו איתן ואינסמה. אינסמה זה בנקר, איתן. ככל הנראה, אוקיי. כן. מה, הם כאילו עובדים במועדון, הם לא זה, הם דורמנים, שניהם ביחד. כן. רק עכשיו עובדים את המועדון. אוקיי. לא, לא הבנתי, לא שמעתי מה אומר. לא משנה, תמשיך, אוקיי. זה מזניות, בוא נעלה. זהו, זה פלוס מינוס, זה הרכב, אמרת. זה ככל הנראה שיהיה הרכב. זה ככל הנראה הרכב. אתה רוצה לחזור לנו, מסקנות של ערן, דברים כאלה? לא יודע. אז רגע, שנייה. אנחנו, תשמע, אני חושב שזה אחד מפרקי ההכנה שאנחנו דיברנו שעה, אבל דיברנו אך ורק על הקבוצה היריבה. עכשיו, בואו נדבר רגע מה קורה איתנו. אוקיי? זאת אומרת, מכבי חיפה נערכת, אמורה להערך, אתה יודע, עכשיו לדבר הזה, לחטיבה האווירית הזאת שמגיעה לכאן. והשאלה הגדולה שנשאלת, זה האם אתה ממשיך? כי איך שאני מנסה להפוך את זה, כדי לתת מענה ל-442 יעלום, אתה צריך לשחק 352. או 442 יעלום. או גם, מראה, שזה או... לא שיחקת כמעט. במשחק האחרון או... לדעתי שיחקו נגדם 442 יעלום. או, מלאט שדיבר על זה, אוקיי. שלחצת עם 3 בלמים יעלום באמצע. נכון. אגב, עשית את זה גם עם בחר. נגד פריז. אז זהו, אז אני מניח נגד פריז בחוץ. שמסיידגו, ומסיידגו כבר התברר והתבהר לאוהדי מכבי חיפה,
שהוא מאמן לא פרייר ומבין כדורגל. לא פרייר בכלל. כן, ומבין כדורגל ויודע להערך לקבוצה היריבה. והשאלה שנשאלת לפחות על ידי, ואתם תנו לי את התשובה, איך כדאי? כי אתה יודע, כי לכל מי שישמע ויגיד, 3-5-2, אתה יודע, עדיין עם הדעות הקדומות, אבל אתה צריך פתרון לדבר הזה. מה הדעות? ו-4-3-3, עדיין יש, אנחנו שאומרים, לא, 3-5-2, מה פתאום, אתה לא צריך. שיבוסם. מה, וסמי אופר והחום, בואו רגע נגיד שמזג אוויר דבש, בסדר? תראה. יופי. תראה, תשמע. כן, אני שומע. שאתה משחק נגד יעלום, ואתה רוצה גם מכבי חיפה שלוחצת הרבה פעמים ביעלום, לא משנה אם אתה... אדרבה, בגלל שאתה עם שלושה בלמים מאחורה, ואתה לוחץ ביעלום, זאת אומרת, שרי מתחת לסבא לצורך העניין ופיירו, ושני הכנפיים שלך נדבקים למעלה, שאתה מכוון את ההתקפה שלהם לצאת לכיוון אחד, והחלוץ, מה שנקרא, נועל את אחד הבלמים לצאת לצד אחד, כן, יש לך זמן להביא כנף לעזור באמצע אפילו, ליצור יתרון. עכשיו, מי עושה את זה במכבי חיפה הכי יפה? דו, לב חזיזה. תסתכל במשחקים האחרונים, כל פעם ששחקת בשלושה בלמים והוא היה באגף, שהכדור הגיע מהצד השני, פתאום ראית אותו גם באמצע, חוטף איזה כדור, שניים כאלה במשחק. זאת אומרת, אתה גם יכול לייצר עם זה יתרון באמצע, אחרי שהם כבר מתחילים את ההתקפה, אתה גם יכול לכוון אותם לאזורים הפחות טובים שלהם, שזה היציאות שלהם דרך המגנים. גם אתה יכול לנצל את המגנים שלהם, שבו, איך אמרת על הימני? קצת... פרזנטור של חלומות באקיציס. וואלה. האיש חלמן ידוע. כן, צלם? לא, לא, לא צלם, פשוט... יש לו עוד רגע, לוקח לו עוד רגע. כן, פרסומת זהב, פרסומת זהב וחזרנו, הכל, כאילו, ממש. פתאום אתה קולט, הבן אדם שוכח, כאילו, לא מסתכל, פתאום אתה קולט שחקן... יש שם שחקן מאחוריי. שחקן, תודה, שניים, שלושה צעדים אחריו, פתאום, תודה, עם הפנים לשער ולוקח לו זמן, כאילו, פתאום, לא מבין את הסיטואציה, כאילו, נתק רגע מהמשחק, ממש, כאילו, הוצאת את הקבל. אוקיי. הרבה סיטואציות כאלה, אגב, גם במעברים במיוחד. קולט אותו פתאום עומד לו במקומות אחרים. אז השאלה הגדולה שאני שואל, האם, תראה, מה שעשה בחוץ, מול ברטיסלאבה, מה שעשה מסיידגו, נתן לקבוצה השנייה לשלוט בכדור. אוקיי, עכשיו זה היה בחוץ, עכשיו אתה בבית שלך. השאלה אם אתה אומר, אוקיי, יש קבוצה... יש דיסוננס, אז בדיוק. יפה, אז אני אומר, אתה קבוצה, אתה כרגע מבין, אני לפחות מבין, בסדר, אם אני עכשיו את הבולה רסה, פעם ראשונה שאני שומע על יאנג בויז, אוקיי, אני מבין שזו קבוצה עדיפה עליך. בסדר, איך שלא תהפוך את זה, קבוצה... לא, לא, נשים את ה... הם פייבוריטים. פייבוריטים, קבוצה עדיפה. גם לפי כל ה... בארץ לא, אבל בחול כל האתרים ו... אז רגע, אז בואו נשים את ה... שוב, אז בארץ אנחנו פייבוריטים. מבחינת ה... לא עלייה, מבחינת המשחק הקרוב. מבחינת היחסים. כן, מבחינת היחסים במשחק לארץ, אנחנו מדברים על 2.15 למכבי חיפה, 2.55 ליאנג בויז ו-3.15 לתיקו. אתה זוכר את האתר שמצאתי תחילת עונה שעברה, שאהבתי? יפה. שם הם עושים לך סבירות לתוצאה, סבירות להכל, אז יאנג בויז 43% כמעט לניצחון, מכבי חיפה 34 כמעט, תיקו 24 כמעט. מה שכן, שערים. הם הולכים יותר על סיכוי ליאנג בויז של 2-1, מאשר ל... סליחה, 1-1 זה התוצאה המובילה, עם איזה 10%, איזה 9%, 2-1 okay. להם, עוד איזה 0.5% ל-2-1 למכבי, זאת אומרת, זה מאוד שווה בתוצאה. אבל הם כן פייבוריט על הנייר, כי... אם אתה מחליט את המכלול, הם מחשיבים לך בפנים גם את השווי והכל. אז אני חוזר לשאלה שלי. בוא נגיד שעל פני כל האימורים, ואנחנו, שאני עכשיו מקשיב, ואני אמרתי, נגיד, ואני עכשיו תבול הרסה, מקשיב פעם ראשונה לניתוח, אני מבין שזו קבוצה קצת טובה יותר ממכבי חיפה. איכותית יותר, טיפה. הקבוצה הכי איכותית שפגשנו עונה, אבל בצד שני, גם אנחנו הקבוצה הכי איכותית שהם פגשו השנה. גם הקבוצה לא פגשת סגנון כזה בשנים האחרונות, אני חושב. אתה זוכר שאז התמודדנו? קצב. קצב והסגנון משחק שלהם בכלל, אתה יודע, אף אחד לא מנסה, אמרתי לכם, בקושי מעבדים כדור מקדימה, כי אף אחד לא מנסה משהו שהוא לא צריך לנסות. לא תראה שחקן עומד מול מגן ועוד איזה ניסיון לזה דריבל או לעשות איזשהו תרגיל. כדורגל לא. שוטף. כדורגל יזיזו אותו שוב, יחכו לך, שתצא איתם טיפה קדימה. עכשיו, אז, הם גם שיחקו כל הזמן נגד קבוצות נחותות מהם בליגה באחרונה. הם כן התחילו טיפה מקרטיה, אבל הקבוצות האלה שהיו לחצות אותם... ברגע שהפגשו אותנו הם התקשו מאוד. אתה לא יכול, זהו, אז אתה לא יכול לשבת להם פה מאחורה ולמנוע מהם את ריידר ואת החלוץ שיקבל בנוח. כי אתה בבית בסמי אופר עם כל הקהל, זה לא יכול לקרות. וברגע שיש להם שטח מצד שני, אם אתה יוצא קדימה, אתה לא יכול להשאיר להם יותר מדי שטח, כי הם מחפשים את השטח הזה. כל שחקן שיש לו שם הזדמנות להוביל כדור, מוביל כדור. לא עכשיו מחפש לעבור, אתה יודע, רונלדיניו, הוא יצמצם, הוא ילך עם הכדור הכי רחוק שהוא אפשר שיצא אליו שחקן, והוא יתלן קנימה. וברגע שיהיה להם איזשהו מטר... מטר בעיטה זה שגר ושכח, כן. ואיתמר ניצן בשער, אז צריך לשים לב. נכון. אז אנחנו צריכים לשלוט במשחק או לא צריכים לשלוט במשחק? האם אתה צריך לשחק מעברים או לא? אתה צריך למנה את זה, אתה צריך ללחוץ אותם, כן, בלבי אותם, כי הם לא רגילים לזה, ואתה צריך לנצל את ההתחלה של המשחק פה עם הקהל עם הדחיפה, מה שבחר עשה מזה אומנות פה.
יש שם כמה בקבוקי קטשופ. מה זאת אומרת? לחיצים? לחיצים. יש שם כמה בקבוקי קטשופ. קשר אחורי, שני הבלמים, לא אהבתי יותר מדי על המשחק רגל שם. זהו, לא, דווקא קמרה, אני אגיד לך, כאילו המגינים הם לא הקטע, אתה יודע, המטורף אצלם, ודווקא אתה מצפה ביהלום, שהם תוקפים ביהלום, או אחרי הלחץ שלהם, שהמגינים כן יהיו יותר אפקטיביים, אז כן, הימני ינקו הוא קצת יותר טכני כזה והכל, אבל אתה רואה כשהם מניעים שוב פעם ושוב פעם, קמרה יש לו שם תפקיד גדול, הוא זה ששולח את הכדורים לצדדים. עכשיו אם אתה תשב מאחור, כמו שאמרת טיפה ברגעים מסוימים, נגד במשחק האחרון, אתה ראית את סק, אתה יודע, אתה ניצלת את הכנפיים שלך יפה מאוד. נכון. סק שלח כמה כדורים ארוכים בחץ לצד שמאל, שון שלח כמה חצים לצד ימין. אז כן אתה יכול לנצל את היציאות האלה שלהם היותר, כשאתה תחכה להם מה שנקרא, אז אתה כן יכול לנצל את זה. שמע, אז אני לא יודע, אתם משכנים אותי, צריך לשחק 3-5-2. זה הכיוון, כן, מאוד, אבל יהיה, גם המעברים שלך ב-3-5-2 יצטרכו להיות מאוד מאוד מהירים, ושוב, פיירו גם יהיה לו תפקיד מפתח במשחק הזה, הרס דיפן שלהם הוא גם מאוד טוב, זאת אומרת, הם מאוד מאוד צפופים. הם די מצומצמים. הם מאוד מאוד צפופים, זאת אומרת, גם הקיצון נכנסים לאמצע, וגם המגנים. פיירו הוכיח שהוא יכול לשחק נגד בלמים חסונים, ככל שהוא יותר חסון, לפיירו יותר קל, כי השופט לא ישרוק. נכון. אתה מבין? עכשיו, הוא יכול להתמודד איתם, זה לא, בלם אחד קצת חסר ניסיון, כן זרביל וכן חזק והכל, כמרה, אחלה בלם, אבל זה לא משהו שפיירו לא יכול להתמודד. מה שכן, סבא, לדעתי חייב להיות הרבה יותר צמוד לפיירו, ממש. במשחק קודם ראית את סבא יוצא כל פעם אחורה לעמדה של שרי, עכשיו שרי, בוא נגיד, אחד השחקנים היותר חכמים שיש בכדור הארץ בכלל, אז הוא לא נתקע על העמדה שלו, לפעמים נכנס להיות חלוץ גם שרי. כן, השאיר את המקום לסבא, אבל במקרה הזה זה צריך להיות יותר כמו שהיה נגד אולימפיאקוס, שפיירו מקווה את הכדור ודין ממש קרוב אליו להחלקות עם הראש והכל, כי זה הקטע שלך, אם אתה מגיע איתם לשתיים על שתיים ושרי מצטרף ומגן צד אחד מספיק להצטרף, אתה תוכל לעשות התקפות מהירות ולעקוץ. ג'אבר אפילו. כן, זה כבר גל שני, אבל כאילו התחילת התקפה המהירה, אתה יכול לקבוש די... אתה יכול לפרק אותם. טוב, אז בואו נעשה קודם כל, אז בואו נבנה את זה ככה. קודם כל, לפינה שלנו, שחקן המפתח, אז שחקן המפתח שזה הפינה שלנו בחסות DK השקעות, החברה שלנו שמייצרת הזדמנויות לישראלים בסלוניקי. אז דניאל שלנו נמצא בארץ, עשינו גם כמה סרטוני הסבר, למה דווקא בסלוניקי, למרות שאנחנו בכלל נהיה בשוויץ בשבוע הבא, אז הסרטונים האלה יעלו ממש בשבוע, שבועיים הקרובים, ואתם תוכלו להבין למה כדאי לכם, ככה נגיד לכם שגם החברה היא מייצרת לכם, מוצאת לכם נכסים להשקעה, משפצת לכם את הנכס, ניהול מסע ומתן, כל הבירוקרטיה, וכמה כיף שבסלוניקי, אז מפתח, אז תקבלו את המפתח, מי שחקן המפתח שלכם למשחק הזה, אז קודם כל, אל תהיו בדיקי אחרי ששמעתם את כל ההרכב וכל הזה, סעו לסלוניקי, או קודם כל תהיו במשחק ואז תסעו לסלוניקי. אין לי כרטיס, אני בדיקי. עוד פעם, אתה בדיקי בלי כרטיס, אנחנו נדאג לך לכרטיס, אל תדאג, ישמעו פה אנשים ואתה בעזרת שאתה תקבל כרטיס. נקווה. אינשאללה. נקווה. אז מי שחקן המפתח שלך? מי הדיקי שלך? תשמע, אני הכי לשעתי שיש, כולם צריכים להיות בסיאם. שרי, ואתה תגיד שרי? לא, אני אבחר בסק. סק, הוא... אתה אומר, הוא מול ה... קרב מפלצות. קרב רציני, אוקיי. קרב מפלצות, ואני לא חושב שסק התמודד עם חלוצים כאלה. שוב, היה לו אמבפה וזה, אבל... לא, זה לא אותו סגנון. כן, זה... אם אמבפה הוא היה צריך, אני אגיד לך מה, סק, כשהמשחק משוחק על הקו האמצע כאילו, והוא צריך לצאת או לא לצאת, אז יותר קשה לו. ושזה קורה הרבה נגד קבוצות כמו פריז, שהן שולטות ממש באמצע, אז ראית. אבל במשחקים מסוג, מכל סוג אחר, אתה יודע שעומד גבוה כל הקבוצה, או עומדים אחורה, זה אין לו בעיה. כי הוא חזק, כי הוא מהיר, כי הוא תקליסט, הכל יוצא איפה. עד הסוף. כן, בדיוק. שהוא יודע איפה הוא, אחד הטובים. אז פה הוא ידע איפה הוא. אבל אתה יודע מתי יכול להיות שהוא לא ידע איפה הוא? אמרת הריידר הזה, נכון? טום בריידר, כן. שמשחק את ה-10. בגלל שהם משחקים כזה את היעלום, והוא בורח קצת לפה ולשמה, אתה תחייב את העזרה עליו. שומעים אותם שלושה בלמים, והם שני חלוצים. יש לך את הבלם ספרקי ויכול שאמור טיפה לצאת לעזור. עכשיו סק בתחס יכול גם לצאת אליו. ואז הבעיה עוד מה קורה אחורה, אתה מבין? אם אתה תמנע את הכדור מריידר הזה, בגלל זה הלכתי על אלי מוחמד. או, אז זה שחקן המפתח שלך? כן. אלי מוחמד, אוקיי. כי אלי מוחמד בעצם באזור הזה, כן התלבטתי עם סק. כי סק יצטרך לצאת קצת קדימה, כשהם ינסו לקבל את הכדור הראשון לא לחלוצים. הוא כן יצטרך, הוא יודע להוט קדימה על שחקן, אתה יודע, הוא יפרק אותו. אז אם הוא לא יספיק לצאת, אלי צריך להיות שם בשיא הפוקוס, בשביל להבין מתי לסגור אותו הוא, וגם הלחץ שלהם, שאלי יקבל את הלחץ, אלי צריך להיות
בסיס שלו, מבחינת ההשתחררות שלו, שיש לו אותה בשטח קטן, וכן לתת את הפס יותר מהר קדימה, שזה משהו שהיה לי בינתיים, העונה קצת פחות. נלחצת? שחקן המפתח שלי. תשמע, שחקן המפתח שלי, דולב חזיזה. גם, תראה, גם אם מסיידגו ינסה לפחות בהתחלה ללחוץ אותם, מה שיהיה מאוד מאוד קשה. למה? אפשר ללחוץ אותם, הם לא, גם לא מרגילים. לא, הוא אמר שיש פה כמה בקבוקי קטשופ, אבל... טוב, בקבוקי קטשופ. נתפס. כן. אחד מאחד. לא, אבל אני אומר חזיזה, גם... עוד פעם, אני לא יודע אם דגו ייאלץ לשנות מערך, או שיפתח 3-5-2 כל המשחק. נראים יותר מתורגלים מזה כבר. גם, אבל המשחק יעבוד בעיקר דרך הכנפיים שלך. אז זה שחקן המפתח שלי. חזיזה עולה? דולב חזיזה. פלאס העזרה שלו לאמצע. פלאס המשחק, אחד המשחקים הטובים שלו במכבי חיפה, נגד כוכב האדום, שנה שעברה סמי עופר. דולב רואה פלייאוף, רואה ליגת אלופות, הוא... כן, מתחיל לחגוג. אז זה שחקן המפתח שלי, דולב חזיזה. טוב, הרכב. העונה צריך לספור על חזיזה, אוקיי, הסיסטים. כי כבר היה אחד, לא יודע, לפעמים פספסים אותו, אומרים, המספרים שלו ירדו. לא, לא, עוד פעם, דרך אגב, אני חושב שהוא, אני לא זוכר שחקן מכבי חיפה ששיחק 5 תפקידים שונים. במשחק אחד. בכלל. כן. הרי הוא שיחק השנה, ווינגר ימין, ווינגר שמאל. מגן ימין, מגן שמאל, גם שיחק השאר באמצע, זאת אומרת. גם לא יודע, גם ירד נראה לי איזה בלם מתישהו. בגלל זה אני אומר, העזרה שלו באמצע הוא כאילו קולט לבד מתי לבוא ולעזוב את הצד שלו מההבנה שהכדור לא יגיע לצד שלו כבר. אין לי למה עכשיו לסגור את המגן במאה. אני יכול לזייף לאמצע ולעזור שם. טוב, אז זה שחקן המפתח שלי, בוא נדבר על ההרכב. לפני שנדבר על השופט. אז אני, תשמע, אם אתה שואל אותי, ואתה לא שואל אותי, אז אני שואל אותי ואני אענה לעצמי. אתה מגיש, אני רוצה לשאול אותך, אתה שואל את עצמך. אז אני שואל אותי. שאלת את עצמך. אותו הרכב שפתח כמו ברטיסלאבה, שזה אמרנו סונגרן, קורנו, סק, גולדברג, אלי ג'אבר, שני חלוצים, שרי, פיירו דיה. כן. ודיה, אגב, שחקן שחושב שיכול מאוד להשפיע במשחק הזה, שורנוב. למה? למה שורנוב? שורנוב בא מאיפה? מגרמניה. אתה ראית את שורנוב פה במשחק נגד, באיזה משחק זה היה שהוא עלה והיה טוב? ברטיסלאבה. יפה, שהיה את השטחים האלה ואת הקצב הזה, פתאום אתה רואה בו... לא, שריף. לא, שאלו את הביתה מחוץ לחווה, אתה שר, נגד שריף. שריף, שריף. שנפתח קצת המשחק לקראת הסוף והיה קצת יותר קצב, אתה רואה אותו שם, פתאום אתה רואה אותו בגביע הטוטו, אתה אומר בוא נה... אבל גם בגביע הטוטו, אתה רואה אותו כאילו משום מקום, אתה רואה, יש לו דריבל נהדר. יש לו כדורגל, אבל הוא צריך שיהיה קצב במשחק, הוא לא יכול, אתה יודע, גביע הטוטו, חצי משחק אימון כזה, בעל הנעלן, לוחצים ידיים תוך כדי, קובעים לשש בשביל לא יודע מה. הוא צריך קצב למשחק, וזאת קבוצה שהיא צריכה את הקצב בשביל להיות טובה גם. אז מה, אז, אבל הוא לא יפתח. אז, כן, אבל שילוב שלו הוא נראה לי שם היה אז. הרכב שלכם. סיים? כן, סיים. זה לא חלאילי, לא זה... No different. מה היה הוא שיהיה. כן, אבל יש לך אחלה כלים, כמו שרן אמר בספסל. שורנוב, חלאילי, דוד. אוקיי. יש לך אחלה כלים. טוב, לפני שאני אלך להימורים ולתוצאה, תן לי שופט. שופט המשחק הוא. דווידה. דווידה. מסה. אוקיי. מוכר. כן, איטלקין. איטלקי בן 42, אגב, הוא עובד בבנק, למחייתו. בנקאי. גם באבי לוזו. בנקאי. רואים הוא בנקאי, טלפן. בן 42 עובד בבנק, שפט את מכבי תל אביב בעונת 2021 מוקדמות ליגת אלופות בבלומפילד, אז מכבי תל אביב ניצחה 1-0. תוצאות סיבה לאופטימיות. שפט גם את הפועל באר שבע במוקדמות ליגת אלופות מול הונווד, וגם שם הפועל באר שבע ניצחה 3-2, זאת אומרת יש לו 100% עם קבוצות ישראליות בצ'מפיונס ליג. בדרך כלל לפי כל הזה שלך תמיד היינו טובים בלשבור את ה... או שזה עונת ה... זה עונה שעברה, זה עונת השבירות של... אז הנה, נתתי פה גם משהו פחות טוב. הוא שפט את יאנג בויז בעונת 2021 מול לברקוזן, בשמינית גמר ליגה אירופית, ויאנג בויז ניצחו 2-0 במשחק חוץ. אוקיי? אז יש פה גם משהו יישבר. בעונה שעברה שפט 32 משחקים, שלף 169 צהובים שהם 5.2 צהובים למשחק. איטלקית, שמע, יש מכות. יש מכות. שרק לעשרה פנדלים. עשרה פנדלים, 7 מהם לקבוצות חוץ. קיצור, להיזהר ברחבה. תיזהר מים סוער. יש גם ממה להיזהר. כן. ברחבה. שלא יגנבו לה איזה פנדל. כל כך הרבה מצבים שהיה להם, לא היה כמעט ביתות בתוך הרחבה. לא ראית גם איזשהו חוץ ממונטרו הזה פעם אחת שראיתי? לא ראית מישהו נכנס לרחבה באיזה דריבל? אתה יודע, משחקים באמת מסודר. עם הורים, רבותיי. תראה. תשמע. תשמע. בהתחלה חצות 2-2, כאילו. וואי. בנקר של הבנקר. אני קרוב, אוקיי. אבל. אבל.
2-1. יאללה. מכבי חיפה. שלקחת לי, גם אני. מה אומר, עמיגה? אתה 2-1? גם, כן. אתה גם 2-1? כן. קשה מאוד. קשה מאוד קשה. לדעתי יהיה מלא גולים. מלא גולים. מלא גולים. 3-2 כזה? אני מתלבט בין טיקו לבין 3-2 ביתי. 3-3. או 2-2 או 3-2 למכבי חיפה. צ'וף. לדעתי... אתה אומר ליגה שוויצרית, כאילו הרבה גולים. 3-2. אני משנה, 2-2 אני. אז אני הולך 3-2 מכבי חיפה. אני 2-1 מכבי חיפה. טוב, בוא ניתן סנריו. למה פעם שעברה היו פה... יש פה בקיאות, תן, יאללה. 2-1 אתה... סנריו שלי. כן, סנריו. אתה מגיע עד דקה 65 בלי שערים בלבד, הם עולים ל-1-0. מה? עד דקה 65 אין גול? אין שערים, כן. אוקיי, נו. מגיע לדקה 65, הם מובילים. אתה מקבל גול. ואז אתה הופך. מה אתה אומר? אתה רוצה סנריו? מי כובש? מי כובש? פיירו. אוקיי. ואחד המחליפים. אתה יודע מה חלאי לי? וואו, איך בא לי. נו, אתה מה? 2-2. כן. הם מובילים ראשונים, אתה משווה. הם מובילים שוב. אתה משווה. אתה משווה לקראת, אתה יודע, לקראת הלחות כזה, 80. אוקיי. לקראת 80 בורחה, משווים. וזהו, זהו. כן, נגמר המשחק, הולכים למשחק חוץ, מכות רצח ומה יהיה. כן. טוב, אז ככה. תן לי סנריו. אז מכבי, אנחנו נספוג ראשונים, ממש מוקדם לדעתי. נספוג ממש מוקדם. נהפוך 2-1 עד המחצית. עד המחצית 2-1 מכבי חיפה. אתה הולך חצי שני, מקבל גול עוד פעם מוקדם. כן, 2-2. ושרי נותן גול לקראת הסוף, איזה דקה 85. מה זה נותן גול, ומרים את סמי לשמיים, ואתה רוצה לגומלין. בתחושה. בתחילו חימו. טוב. וואו, זה היה פרק עמוס לעייפה, ואתם כבר עייפים למה ערב המאוחר. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל האנליסטים, כל האנליסטים סביב הפודקאסט הזה, תודה רבה לארז אלוני, תודה רבה לכם, תודה רבה אור עמיגה, תודה רבה ערן יעקבי שחזרת עלינו, ובעזרת השם, נביא לך כרטיס. חזר ועכשיו אתה שם לגלות? ונזכה לכרטיס. מדי פעם, שזמן. אני רפאל קבס החברים, אנחנו נשתמע בעזרת השם בפרק הבא. ביי ביי, להתראות.